כולנו צריכים לדעת, כן, שהנקודה של המחלוקות שהיו באז בזמן גדולי ישראל, קצת צריכים ללמוד אותם, כן, יש הרבה ספרים שנאמרו על זה, כן, יש ספרים יפהפיים שיצאו, על כל הנקודה של כל התקופות, של כל התקופות של ההשכלה, הבלגן הגדול שהיה אז עם התקופה של מה שרצו לעשות בקום המדינה, וכל הבלגן, אפשר ללמוד את זה ולראות את גדולי ישראל, באיזה זהירות הם עשו את זה, באיזה זהירות, עד שלא הייתה ברירה, וזה היה מלחמת תרומה, או לכאן או לכאן, ואז נכנסו, סיפרתי לכם בעבר, כן, מה שהחפץ חיים נכנס לעניינים, עד הזה ישרו שהחפץ חיים, הדין הזה והנבטן הזה, הוא מדבר, אמרו, תשמע, כנראה באמת זה עניינים גדולים, אבל אנחנו צריכים לדעת היום, בסייעתא דשמיא, אני רוצה לבאר, בסדר, מחלוקת, בוא נגיד, אני אומר כך, והוא אומר כך, אני חולק על החבר שלי והוא חולק עליי, ואנחנו במריבה, אתם יודעים, יש כל מיני מקומות, בפרט בציבור החרדי, המון סגנונות, וכולם רוצים באמת, יישר כוח גדול, תודה רבה. כולם באמת רוצים להגיע ליד, כולם רוצים לעשות טוב בסך הכל, כל אחד באמת חושב שהוא עושה טוב, הוא רוצה לעשות טוב באמת, אבל לפעמים הצער, הצער ועוגמת נפש, ועוגמת נפש, צריכים באמת לחשוב באמת, אז זה שווה את זה? האם באמת זה משתלם? אתה יודע מה, לחמתי ועשיתי, באמת, לחמתי למען השקופה הזאת ולא השקופה הזאת, לצד הזה ולא הצד הזה, נגד סברה פלונית ונגד סברה אלמונית, אין הכי נעמי, נכון, אבל יכול להיות שבן אדם לפעמים בצער, אדם צריך לדעת את הצער, לעשות את זה בכאב, מה זאת אומרת? משה רבנו, מה עשו לו? משה רבנו כבר די, חשדו אותו באשת איש, רבו ישראל, משה רבנו, חשדים את משה רבנו באשת איש, אני קורא את זה לפעמים, אני לא מאמין, חשדו את משה רבנו שכל אחד היה מקנה לאשתו, ואומרת לי, זהרי, לא להתייחס, איזה פדיחות, איזה בושות, איזה בושות, היום בן אדם, אתה יודע, אומר איזה משפט, זה לא קשור בכלל לאבן העזר, סתם איזה משפט, אתה יודע, אם תופסים אותו, משהו כזה, אומר איזה משפט, היום בדור שלנו, צערנו הרב, אפילו בן אדם אומר דברים טובים, תראה הרב ברוך גזה, זה הצדיק הזה. אתם יודעים איזה מתוק, אתם יודעים איזה נשמה הוא? הרב גזה, זה הרב שבבאר שבע, שם באתיופיה, איזה שעה צריך להיות חבר כנסת, אני אגיד לכם את האמת, אני שמח, אני בטוח שש"ס רצו אותו, כי בכל, קודם כל הוא כישרוני מאוד, וצדיק תלמיד חכם, ומתוק וכולי, אבל אני, כששמעתי שהוא מתמודד, אני אמר, כאב לי הלב, הוא זכה הרבים גדול, תלמיד חכם רציני וגדול וכולי, כאב לי הלב, מה, מה לך ולכנסת וכולי, אבל אתה יודע, רצו שיהיה כביכול ייצוג טוב גם לעדה הזאת וכולי, ולכן זה היה מה לעשות, בתוך הקשה היה אז הרב יעקב יוסף, היה הרב יעקב יוסף, גדול אחד מגדולי ישראל, הוא היה אז חבר כנסת, בסדר, זה חשבונות של מועצת חכמי התורה וכולי, אבל בשבילו, בעובדה שהוא פרש ישר, הוא לא צריך אף אחד, הוא תלמיד חכם גדול, הוא לא בצער ולא שום דבר. הוא מתוק, הוא מתוק, היינו, היה לנו, לפני הבחירות, לא האחרונות, לפני האחרונות, הייתה לנו ישיבה בהידברות של כל הרבנים, וזה היה קשור גם לבחירות, כל הבלגן, כל העניינים, ואז הגיעו כל הרבנים של ש"ס, ועוד רבנים בחוץ גם של ג', היה כולם ביחד, והיה שם גם הרב ברוך גזי, איזה מתוק, אז אחרי שסיימנו, הוא חמוד, הוא מגיע ככה, הוא מתוק, אז הוא אומר לי, הרב גלזר, אתה יודע מה משחק פה הקטע? ואתה לא מה, הוא אומר שכולם, באו בשביל אתיופי, רצו הרי לעלות אחוז חסימה, רצו לעלות אחוז חסימה, הוא אומר, כולם באו בשבילי, כל גדולי ישראל של אתיופי, ראית? הוא מתוק, הוא ממש מתוק, אני רוצה להתקשר אליו, למי שיש לו את הטלפון יכול להשיג לי, רוצה להתקשר אליו, חברים טובים, להגיד לו הרב, אני שמח בשבילך הרב, ברוך השם, מה לך ולדברים האלה, שיר זכות הרבים, יושב בעונג שבת, בליל שבת, שמעתי בבאר שבע, מאות אנשים באים, מאות, יש לו הומור, יש לו הומור, הוא תלמיד חכם מלא וגדוש, ויש לו הומור, עוקצני וטוב וחזק, הוא מושך קהל, שבאים כל העדות, באים מרוקאים וצ'רקסים, ובאים שם, שבאים, באים שם אשכנזים, מי לא מגיע? באר שבע, כולם מרוקאים, באר שבע, הם באים, יושבים, רבותיי, מזכי הרבים, ומה, תפסו אותו, אומר, יש אחד שתלך לו בצדיות, היא תהיה בגיהנום, נו, עד איפה היא תהיה? כאילו, מה הוא אמר, כאילו, עד איפה היא תהיה, כאילו, מה, כאילו, מה הבעיה, כאילו, מה, אין מה, נרגל איזה וילה אחרת שם, בכף הכלא, מה, איפה היא תהיה, מה הבעיה, מה, כאן אני גם לא יכול להיות חבר כנסת, כן, מראש אני פורש, כן, בקיסור, לא משנה, איפה היא תהיה, אחי, איפה היא תהיה, נשמע, איפה היא תהיה, מה אמר בסך הכל, מה כתוב בחז"ל, רבותיי, הוא עוד לא התחיל, הוא עוד עדין, חבל הזמן, אני מאוד מקווה שלא יקרה הקלטות מפה, כן, שלא יחפשו הקלטות אחורה, מחבלת, הנה, שלא יהיה בלגן כאן, חס וחלילה, כן, ולכן אני התפטרתי מראשות הממשלה, אבל לא משנה עכשיו, מה אמר, היום בכלל אפשר לדבר גם תורה, אתה מדבר תורה, זה חז"ל, לקחו אותך ועושים ככה, שמים עניינים, רבותיי, אני לא מדבר עליהם, זה קשר רשעים אינו מן המניין, זה אפילו לא מחשיבים אותה בתור כאילו דעה, כן, בתור דעה, אתם יודעים שפעם אריה דרעי, מישהו פתח נגדו איזה מפלגה, לפני כל הבלגן האחרון, אז שאלו אותו אז בחדשות, תגיד לי מה אתה עושה עם המפלגה שפתח בלוני אלמוני? הוא אומר, מי? לא מכיר. הוא לא מכיר, כן, לא מכיר, הוא לא מגרד את הכנף, הוא אפילו לא מגרד לנו את הכנף, זאת אומרת, לא מכיר, לא יודע, לא רואה, רבו ישראל, אנחנו צריכים לדעת אצלנו, זה אתה יודע כל הבלגן, פוליטיקה ועניינים, מזמן כבר אנחנו איבדנו את השליטה שם, אבל פה אצלנו בעולם התורני, בעולם החרדי, ולא שאני בא לחנך את העולם התורני, ולא החרדי, תאמינו לי רבו ישראל, אתם יודעים, הרבה מתקשרים אליי, הרב, בוא תקשר אליי אחד, הרב, הרב לדר, לפי הטון אני כבר שומע שיש בו איזה משהו רציני. הרב לדר, אתה חייב לעזור לי, מה קרה?
אומר, הברית מילה לבן שלי, ובא מואל, וחתך, אמרתי, הייתי בטוח מת, באמצע, חתך, ומואל, אתה מכיר את המואל הזה? אמרתי, בסדר, מכיר את המואל, מה, הוא חתך? הוא אומר, לא חתך, בסדר, אדם. נו, מה אתה רוצה, לא ירד דם? לא, ירד דם, ואחרי זה המואל אמר לגבי הקטע של הרפואה, שלחו לי בוואטסאפ, לראות איך זה, כאילו, איך זה... ואז הוא קיבל חומר, למה הוא אברך, חבל על הזמן, משלנו, מטליבן, חבל, יש! מה זה, וואטסאפ, אתה עושה צחוק? חבל על הזמן. כמעט דומה לו את האוזן למואל ברוב הצבים, וואטסאפ, אתה עושה צחוק? עשה לו בריאה, אתה יודע, באף, על מה אתה מדבר? כמעט, יש כל אחד זריך, מקלף לו דף. רבותיי היקרים, מה אתה עושה צחוק? מה זה עכשיו שלח לי בוואטסאפ וכולי? טוב, אז הוא היה בטוח, לאן הוא מתקשר? הרב גלזר, הוא היה בטוח שעכשיו הציג אורז, רבותיי, כל בני ברק לדעת, לא למור אצל פוני אלמוני, יש לו וואטסאפ. מה אני אגיד לך את האמת? את האמת אני אגיד לך, את האמת. הוא צדיק, אני לא מסכים איתו שהוא יש לו סמארטפון, ואפילו שזה מוגן, כולם יודעים מה דעתנו על המוגן ועל התפוגן ועל המיץ המתוגן, אמת. אבל לצאת נגד מישהו, כאילו מה אתה... לא, יש לו... אבל תגיד למה אני, בורא עולם? הבן אדם הזה, יש ראש כולל, לא אברכים, הוא תלמיד חכם, גדול. הוא טועה, לדעתי, כן, מה זה לדעתי, לדעת גדולי ישראל, כן, אבל מה, אני את... כשסיימתי את השיחה, אז הנהג אמר לי, בוא נערב, אני היית מזרחיסטי? מה קרה לך? אמרתי לו, צדיק, בזמן שאני שיחקתי כדורגל במכבי תל אביב, הייתי אחד מהגדולים, תרתי משמע, בזמן שאני הייתי שמה, הוא בינתיים זיכה את הרבים חביבי, היה לו שיעורי תורה, והוא כתב ספרים וכו', בזמן, אני אז, יבוא איזה שבלול קטן, שיצא מהקונחייה, כן, שהיה, הרב שלי היה רב חיים, רביבו, מהכדורגל, זה הרב חיים. יבוא אחד, יביא... מה לא זה שאתה תכיר את מקומך, גלאזר, שב בשקט, שב בשקט. אל תעיר על אף אחד, ואל תדבר על אף אחד, ואל תביע דעה, אתה יכול לדבר על הנושא, הנושא, תדבר, מי שעושה את שמה, מה, אז אם ככה, אז מה שאתה אומר, זה הוא? מה שזה לא אני אמרתי, זה אתה אמרת, כן, זה אתה... אני אומר את החומר, אני אלמד, זה הכל. לא יוצאים נגד אף אחד, למה? עוגמת נפש, מה, אני צריך להסתכסך עם אנשים, ולגרום עוגמת נפש לאנשים שיגידו, שמע, אחרי זה זה, היה דיבר עליך, וכולי. רבותיי היקרים, אנשים לוקחים אישית, אנשים לוקחים קשה, לא התכוונתי ולא אמרתי שום דבר והכל בסדר, מדברים כולם טוב, הכל בסדר גמור. מוריי ורבותיי, אז פה צריכים להבין את הנקודה. למה הקדוש ברוך הוא כל כך החמיר במחלוקת? שאפילו תינוקו של בית רבן, למטה, ואפילו צדיקים, אפילו צדיקים, שהמלאך המשחית מגיע על מחלוקס, שאפילו צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא מבדיל בין טוב לרע. לא מבדיל בין הצדיק לבין הרשע, אפילו הצדיקים, כולם נספים ברע הזאת, רחמנא ליצלן, ואנחנו צריכים להבין ולהשכיל, רבותיי, ביחד היום בסייעתא דשמיא, מה היה כאן, מה היה כאן, ואני רוצה להתחיל, אתה יודע, עם הרש"י הראשון, רש"י אומר, קורח שפיקח היה רש"י בהתחלה שמה, מה רע, ויקח קורח, ויקח קורח, אומר רש"י שלקח, מקח רע לעצמו, מה זה המקח לעצמו? אז קודם כל, אתם יודעים שיש תיאוריה, מי שלמד תיאוריה יודע שאתה רוצה זכות קדימה, כן, זכות קדימה זה כלל ראשון בתיאוריה, זכות קדימה לא לוקחים, זכות קדימה מקבלים, רגע, אבל זכות קדימה היא שלי, יש כלל בתיאוריה, זכות קדימה לא לוקחים, אתה מקבל, אתה לא יכול לקחת, עושה, תשמע, זכות קדימה, מה פתאום, זכות קדימה לא לוקחים, זכות קדימה מקבלים, זה יסוד ידוע וברור בכל הלכות תיאוריה, כן, גם בשו"ת מכניה יש שם, גם בשו"ת, יש בכל הלכות תיאוריה, זה מופיע. רבותיי, גם במחלוקת, קורח, אתה רוצה כבוד? כבוד לא לוקחים, צדיק, כבוד מקבלים. כבוד הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם, כבוד לא לוקחים, כבוד מקבלים. שהקדוש ברוך הוא רוצה להרים מישהו, מרים מישהו, אז אתה רוצה כבוד? מדי פעם בן אדם יכול לקחת קצת איזה כבוד, איזה הנאה, מה שנקרא בקטנה, איך נקרא on the house, כאילו אתה עובד כאן, אתה לומד כאן, יאללה, קבל פלאפון על חשבון העבודה, וגם רכב, אז גם מדי פעם לוקחים קצת כבוד. אבל אתה רוצה גדולה, ולקחת גדולה, וכהונה וכולי. רבותיי, אני לא רוצה יותר מדי לפתוח בדברים, אבל אני מכיר. שני דיינים, גדולים מאוד, שהם נלחמו על הדיינות, מי יהיה דיין באיזה עיר מסוימת בארץ. והתלמידים של דיין אחד, שרפו לדיין השני את כל הסיכומים שלו בהלכה, שיקשל במבחן, עד כדי כך. יש הרי מבחן, שבאים להיבחן בדיינות יש מבחנים, וידעו שהוא צריך להיות עכשיו הדיין הבא כביכול ונלחם, כל אדם שלומד הלכה, עושה בסיכומים לעצמו, שיהיה לו יותר קל לחזור עכשיו לחזור על כל הבית יוסף, ועל כל השח, והטז, והסמה, והחלקת מחוקק, והבית שמואל, בבן העזר, זה קשה, שרפו לו את כל הסיכומים, רבותיי, לשרוף, למה? כי הוא לא מתאים להיות רב, הרב שלנו מתאים להיות רב, אבל מה הוא בסדר, מה הוא לא רפורמי, הוא לא נוצרי, לא רפורמי ולא קריב ולא מהקוראן. לא, הרב שם צריך להיות, אז זהו, כל הדרכים מותרות, ותו לא. אני פעם דיברתי עם איזה מישהו, הייתי באיזה הסעה, הייתי עובד בחולון, בכולל בחולון, אז הייתה איזה הסעה לבת ים, ופעם ההסעה של הרב בר שלום, הם העלו איזה אברך אחד, שהוא בכולל חזון איש, ודיברתי איתו, דיברנו בלימוד, בהסעה איזה 40 דקות, הוא אברך רציני ביותר, התענוג דבר בלימוד,
ואז התחלתי להגיד לו, שאתה מזל בנרבך כך אומר, אבל לא שיקר אומר, אני רואה שהוא לא כזה מתייחס. אמרתי לו, מה, הוא אומר, שמה, אני לא יודע מה הרבנים. אצלנו אין רבנים, חזוניש ותולו, זהו, זה הכל. חזוניש ותולו, רק חזוניש, זה הכל. רק חזוניש ותולו. טוב, ולכן הוא נראה, כמו שהוא נראה, כן, מעשר דלק, הוא מעשר בקיצור, לא משנה, רק חזוניש ותולו. עבודי, מה זה רק חזוניש ותולו? חזוניש קודש קודשים, ענק הענקים, ביום שלישי אני דיברתי שיחה שלמה על מרן החזוניש, מי אני בכלל? מי אתם בכלל? מי יכול לדבר? אבל מה זה ותולו? כולם קדושים, צדיק, כולם בסדר גמור, מה אתה עושה בלגן? מה אתה עושה רעש? עבודי, קודם כל, שאדם חי ככה, אני פעם אמרתי, יסוד אמיתי, אמיתי, שבן אדם מדבר על כל התלמידי חמים, ויש לו רק את הרב שלו, אז אם הבן שלו רוצה, זה נקרא היום לחזור בשאלה, כי אני כזה מושג, אבל ככה קוראים לזה, לחזור בשאלה, כאילו יש את הסימן של הזה עם העיגול, אין לחזור בשאלה. אומר שהאדם עושה כזה דבר, אז שהבן שלו רוצה לפרוש מהדרך חלילה וחלילה, יש לו רק רב אחד לעבור. למה? כי כל הרבנים לא רבנים, קליפות, סדרה אחת, לא מהקדושה, כן, ויש כאלה בכלל, אתה יודע, בכלל לא נקראים רבנים, כן? לא נקראים רבנים אפילו, כן? לא שהם לא מהקדושה או לא זה, כאילו הם אפילו לא רבנים. יש רבנים, רק הוא לא מהקדושה. יש רבנים, הוא רב, רק הוא מהסדרה אחת. ויש אחד, הוא אפילו לא רב, כאילו, כן? אתם זוכרים שאז הרב המליץ רק יצא נגד כל מיני זמרים. בא אלינו לכולל, איזה זמר אחד מתחיל. הוא אמר, ראיתם, אני לא ברשימה. אחד החברים אמר, אתה בכלל לא זמר, אחי. שתהיה זמר, תהיה ברשימה. כן, הרב גלינסקי, פעם אחת הרופא אמר לו, תגידי, למה כתוב במשנה שהטוב שברופאים לגיהנום? הוא אומר לו, לא, אל תדאג, זה לא עליך, אתה לא הטוב שברופאים, אתה הסנדלר שברופאים, תהיה רגוע, הכל בסדר, הוא התייבש, הוא בא לתקוף או ייבש לו את הפנים, זה לא אתה נשמה, כן? אתה הסנדלר. אתם יודעים, כן, אז אחד ככה עבר איזה ניתוח, הוא עובר ניתוח, הוא יצא מהניתוח, כולו, אשתו אומרת, תגיד, אתה נורמלי, מה ברחת מהניתוח? הוא אומר לו, האחות אמרה, תירגע, זה ניתוח פשוט, עוברים את זה מהר, תירגע. היא אומרת, אז למה ברחת? הוא אומר, היא אמרה את זה לרופא, לא לי, היא אמרה את זה לרופא. הבנתי שאני הראשון שלו, כן, אני אסדן, לכן אני ברחתי ויצאתי. בקיצור, רבותיי, אני רוצה שוב פעם לחדד את השאלה ולחזור על השאלה. מה באמת יש מחלוקות, זה עושה בלגן, וכתוב בחז"ל, וואי, דברים נוראים, שמעתי לכם, תינוקות של בית רבן, תינוקות של בית רבן, עשה למען תינוקות של בית רבן שלא חטאו, רבותיי. למה אני מחייך? כי נזכר תמיד כשאני מגיע לעשה למען תינוקות של בית רבן שלא חטאו, נזכר שהייתי קטן בבית הכנסת של הפרסים, היה אחד שלוקח את הבית הזה, זה לוקח 50 דקות. עתה, במקום שין הוא היה אומר תף, עתה למען תמוך, עתה למען, כשהוא מגיע לתינוקות של בית רבן, זה היה כולנו יודע. עתה למען תינוקות של בית רבן שלא כתבו, זה משהו חבל על הזמן, חבל על הזמן, זה היה משהו יפה. רבותיי, תינוקות של בית רבן שלא חטאו, מה קרה? נבלעים באדמה, וגם מה זה הדבר המוזר הזה? אם בריאה יברא השם, בא אדמה ובשא את פיה ונבלעים כולם, יא רני, יא בויה, יא צ'יצ'ו, מה קרה? מה יש? כולם מחלוקת. מה, אתה רוצה שלא יריבו? אתה שם אותם ביחד. מלא דעות, זה תימני, זה בוכרי, זה כורדי, כל אחד לפי העניין שלו. מה, אתה רוצה להסתדר ביחד? כל אחד והסגנון שלו, כל אחד והעניין שלו. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה מבקש? סבותיי, תשמעו יסוד, יסוד גדול, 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 גדול. דרך אגב, היה איזה כורדי אחד, הלך עם החבר שלו לשדוד בנק. ובקיצור, בסוף של שדוד הבנק, פותחים את הכספת, והם רואים בעצם הכל שטרי חוב. אז אחד אומר לחבר שלו, מה נעשה? הוא אומר, טוב, נחזיר את זה לאט לאט, מה אפשר לעשות? כאילו, את החובות, נחזיר לאט לאט את החובות, מה אפשר לעשות? נסתדר את זה לאט לאט! וקיצור, רבותיי, כן, קורדי גוי. וקיצור, נמשיך הלאה. שהלך השם הברכות. וקיצור, נמשיך הלאה. טוב, אני רוצה להבין, מה זה המחלוי הכסף? אז קודם כל, מקח כוח. שלקח, מקח רע לעצמו. מה זה מקח רע לעצמו? מה זה נקרא מקח רע? בואי, סי, שמו משפט, משפט, משפט. יש ספר שנקרא חכמי המוסר, שם מביאים או בשם אביסוב סלנט או בשם אחת התלמידים שלו, רב נפתלי מאמסטרדם, או זה או זה. אומר שמימיו, מימינו, מספרים שם איזה הוועדים כאלה שעושים בשבתות שלוש שעות של מוסר, כן, לא שמענו על דבר טוב שיצא מהמחלוקת. זאת אומרת, כשבן אדם עושה מחלוקת, אז הוא בטוח, שמע, יוצא מזה גם דברים טובים, שמע, בכל אופן, אז אני עשיתי שזה יהיה רב. מה, נלחמתי עכשיו שהרב הזה יהיה רב ולא הרב הזה? אומר, גם זה בסוף לא יוצא. ואף על מי שככה זה נראה, אתם יודעים, הרב משה לוי, מישהו השמיע לי, קלט את השיחה האחת האחרונות שלו בחיים. הוא דרש בהלכות, ואז הוא אמר שאנשים פותחים בתי כנסיות, והם משכנעים אנשים אחרים לבוא לבית כנס שלו. אז הוא אומר, זה יחזיק שנה, זה יחזיק שנתיים, זה לא יחזיק מעמד. כן, לקחת ולקחת אנשים לזה ולצייר את זה, על עוגמת נפש של אחרים, אי אפשר לבנות דברים. אתה בונה בניין לצער של אחרים, אי אפשר. ראיתי על הרב אליושיב, שזה אישה אחת באה לשאול, אברך באה לשאול, בן תרא, אשתו קיבלה משרה מצוינת של מורה. והרבה כסף, הוא אברך, בן תרא בשבילו זה עכשיו הצולה. אז הוא אמר לו, כבוד רב, אני יכול לקחת את התפקיד? הוא אמר, למה לא? הוא אומר, כי פיתרו איזה מורה באמצע שנה.
אז הוא אומר, על פי הלוך אין בעיה, אבל הדם של המורה השנייה רוקד שם, איך היא תלמד? יש שם דם. איך אפשר ללמד? מה, היא תיכנס לכיתה? הדם שלה היא מבעבע שם, כאילו פיתרו אותה באמצע השנה, אז הדם שלה מבעבע. אומר כבוד הרב, אם לא, זה לא היא מישהי אחרת. בסדר, אומר, אבל לא משנה, אנחנו צריכים לדעת. לא רוקדים על דם, אני לא מכיר אותה בכלל, והיא לא מכירה אותה בכלל. אומר, הדם שלה מבעבע, כמובן שזה לא הלוך למה יסכן, אבל רק להבין, רבותיי, מה זה להשתדל מאוד כמה שפחות? מה זה, לא לעשות דוגמת נפש לאחרים, לא לצער אחרים. אני אסביר את זה בסייעתא דשמיא לאט לאט. אז קודם כל, מי קח על עצמו. מגח רע, ולמרנו מחלוקת כוח ועדתו, ולכן זוהי מחלוקת של השם שמיים, זה מחלוקת הלל ושמי, אומר המאור השמש, מאור השמש בשם הנועם ילמלך, אומר המאור השמש מביא את זה בשם הרב הצדיק הרב ילמלך בליזנקס, אומר מה הפשעת, זוהי מחלוקת של השם שמיים, מחלוקת שמי והלל, לא בית שמי ובית הלל, כי בית שמי ובית הלל זה התלמידים, והם היה להם קצת דולה שם שמיים מאהבת רבם, ככה אומר המאור השמש בשם הנועם ילמלך, אלא לכן רק שמי והלל, הם באמת עשו זך, הכל היה טהור, ולכן זה היה לשם שמיים, זאת אומרת בית שמי ובית הלל זה היה בשביל הכבוד של הרבנים שלהם, זה גם היה כביכול לשם שמיים כבוד התרת, היה פה הרבה נגיעות, שמי והלל זה היה נקי, זה היה זך, זה היה טהור, זו הייתה הנקודה, ולכן הגמרא אומרת מסכת דור שבת, דף למד ג', אומרת הגמרא שאברהם אבינו, ששלמה המלך תיקן עירובי תחום עירובין, יצתה בת קול ואמרה, אם חכם ליבך בני, ישמח ליבי גם אני, לא מובן, מה הולך כאן, מה קשור, שלמה המלך בא, ומערב עכשיו עושה עירובי עירובין, אומר שם שבס דף למד ג' אומרת הגמורה, שבא שלמה המלך ועשה עירובין, ועשרה, דף י' ד' עמוד א', אומרת הגמורה ששלמה המלך עשה עירוב, שהוא דיקן את העירובין, אומרת הגמורה יצאה בת קול ואמרה, אם חכם לי בך בני, אשמח לי בי גם אני, מה זה קשור לחוכמה? תרף נראה, רבותיי, אתם יודעים שבספר דברים, כתוב על מחלויקס, אז מה כתוב שמה? אלה הדברים אשר דיבר משה, כל ישראל, מה כתוב שמה? ולבן וחצרות ודי זהב. אז כל זה, רש"י כותב שם במקום, זה היה רמזים שמשה רבנו נתן להם רמזים, על כל העבירות שהם עשו זה רמז, ולבן, מה שהיה עם הזה ודי חצרות, מה שצעקתם בעסקי חצרות על קורח ועדתו, כל העניין, ודי זהב, על חטא העגל, עגל הזהב, כל מקום אומר רש"י, הוא הזכיר להם בעדינות מה היה שם ולמה הוא פחד שמא הם ילכו כמו שאומר רש"י שם למה יעקב הוכיח את ראובן רק בסוף ימיו הוא אמר אם אני אוכיח אותו שהוא צעיר הוא ילך לעשיו בר מינן וכולי ולכן חיכה לסוף ימיו עד כאן מה זה חצרות? זה קורח מה אין עושה חצרות? קורח פגע בחצר מה זה החצר? כשעושים עירובין עושים עירובי חצרות מה אני עושה? אני לוקח פת כזית לחם שם אותו אצלי בבית וכל השכונה זה אצלי בבית עכשיו, כל השכונה, שאני שם את הפת לחם, שאני עכשיו לוקח פת, ואני עכשיו מערבב את כולם ביחד, אז כל השכונה עכשיו יכולה לבוא אצלי לבית. למה? כי אני עשיתי כאן עירובי חצרות, אז למה זה כל השכונה? היא באה אליי, אבל ברגע שנאכל העירוב, ואין העירוב, אי אפשר לערב, זה בלגן, אי אפשר, אז אנחנו עכשיו החצר, כל חצר היא נפרדת, עכשיו אין עירובי חצרות, ועכשיו כל חצר היא נפרדת. רבותיי, שמפרידים בחצרות זה טיפשות גדולה, שיש פירוד בעם ישראל זה טיפשות, לכן ששלמה המלך תיקן עירובין, היא עשתה בת קול ואמרה, אם חכם ליבך בני, חכם, אדם שעושה עירובין, אדם שמאחד, אדם שגורם שיהיה אחדות, שיהיה אהבה, שיהיה אחווה, שיהיה שלום וחיות, זה חכם. קורח שפיקח היה, הוא חכם, מה רע לשטות זאת? איזה שטות של החצרות? למה הוא הרס את העירוב? למה? זה היסוד של הנקודה, שטות זאת, איזה שטות שהוא עשה? שטות הזאת שהוא פגע בעירוב, הוא פגע בחצרות, הוא פגע בעירוב של עם ישראל, זה לכן קורח נענש על מה שנענש, וכל הדתו של קורח, רבותיי, שזה דברים שאני אסביר לכם היום בסייעתא דשמיא, זה לא ברור, לא מובן, 250 רסי סנהדראות, אומר משה רבנו, חבר'ה, אתם יודעים, אשר יבחר השם הוא הקדוש, הוא אומר רש"י הוא והשאר לא, זאת אומרת הוא וכולם מתים. הגמרא אומרת הם חטאו בנפשותם, היה להם גדר שמתאבד, מאבד עצמו לדעת, הוא הקדוש. מה זאת אומרת, מה הולך כאן, ממי איזה דבר? בוא נדמיין לעצמנו עכשיו, איזה אחד אומר חבר'ה, בואו שלי אחד, בואו נצא עכשיו נגד חס וחלילה גדול הדור, אחד מגדולי ישראל, בואו. ועכשיו, מגיע עכשיו רב חיים קניאבסקי, ומגיע רב גרשון, ועם העובדיה החי, ספרתי עם העובדיה, ורב שלום כהן וכולי שיוברים, אומרים חבר'ה, אומרים, באים כל מיני רבנים רציניים, רבני שכונות, רבני ערים, חבר'ה, תדעו לכם, אחד פה מצליח. אם לא כולם מתים, בדור שלנו, שאין כאלה ניסים שמשה רבנו עשה, ואנחנו נמצאים בהיסטוריה שבתוך ההיסטוריה, בדור שלנו היו רועדים. איזה רב היום יוכל, היום גם שכביכול, כביכול אין שום ניסים, יכול, מי יכול? 250 רסי סנהדראות. שמשה רבנו קיבל, הקדוש ברוך הוא אמר לו תציל מרוחך עליהם, הוא שם מהרוח שלו עליהם. מה, אנשים כאלה נפלו בפח, שהם יודעים שהם מתים? מה הרי אתם יודעים שרק אחד? מה זאת אומרת? מה הולך כאן? צריכים פה הסברים רבותיי וצריכים ללמוד את הסוגיה הזאת טוב טוב, אם אנחנו נלמד את הסוגיה טוב אנחנו נבין שיש הרבה הרבה כלים, ואני אסביר היום בסייעתא דשמיא, שיצא לנו גם חיזוק מזה, כן? כי יש כאלה אומרים, שמע, עזוב אותי עכשיו, מה המחלוקת? אני לא חולק על אף אחד, אין לי שום מחלוקת עם אף אחד.
רבותיי, אין דבר כזה, אין שום מחלוקת עם אף אחד. אתם מכירים, זוכרים את הברות שאמרתי לכם בליל הסדר? שבכל הלילות אנחנו יושבים בין יושבים ובין מסובים, אוכלים בין יושבים ובין מסובים. הלילה הזה כולנו מסובים. מה זה סובים? הבאתי לכם בליל הסדר, לפני ליל הסדר, בבורטים, שאנחנו עושים בדרך כלל שבוע לפני, עושים את הבורטים על האגדה. אז אחד הבורטים היפהפיים, מרן מסימן שיקף, דבר שם לגבי דיני לש. אבל בדיני לש, קמח ומים, ולשים אותו, זה בעיה של לש, משבס זה בעיה. אבל יש קמח שמדאורייתא אין בו לשם, מה זה סובין? למה? כי סובין זה נפרד. אז הלשון של סובין זה בעצם לשון שנפרד. אז זה בעל האגדה אומר, מה נשתנה הלילה הזה, הגלות הזאת, מה השתנתה מכל הגלויות? למה היא לא נגמרת? הוא עונה בעל האגדה, שבכל הלילות אוכלים בין יושבים בין מסובים. היה כאלה שיושבים ביחד, ולא היה מחלוקת, והיה כאלה נפרדים. אבל הלילה הזה, הגלות האחרונה, כולנו מסובים. כולם בפירוד, רחמנא ליצלן. זה עם השכן שלו, וזה עם אשתו, וזה עם הילדים שלו, וזה עם הדודים שלו, וזה עם האחיינים שלו, וזה עם הרבנים שלו. זאת אומרת, הלילה הזה, כולם בהפרדה, רחמנא ליצלן, כולנו מסובים, וזה בעיה גדולה. אז אל תגיד, שמע, מחלוקת לא קשורה אליי, אני באמת לא אכפת לי. חשוב שנדע את הדברים, לדעת, רבותיי, שמחלוקת בורחים ממנה צעדים. רב שלמה זלמן אוירבך, שאחד מגדולי ישראל, אמרו לו, רבנו, איך אתה היית גדול בישראל ובחיים לא הזכרת במכתב נגד מישהו, או באיזה... אמר להם, כל פעם שרק ערכתי את המחלוקס, רק ערכתי ריח של מחלוקס, אומר, ברחתי 2,000 צעדים אחורה. ככה אמר, רק ערכתי מחלוקס מתקרבת. ערכתי, אומר, ברחתי 2,000 צעדים. החזון איש כותב באיגרת, ריב ומדון, כעלה נידף. אני חוזר, ריב ומדון, ריב כמה קטן, ומדון, כעלה נידף. אומר החזון איש, כבדים עליי כקורת בית הבד. אומר שיש מריבה, אומר מרן החזון איש, זה כבד עליי כמו קורת בית הבד. תבינו רבותיי, מה הגנות של המחלוקת רחמנא ליצלן, ועל זה אנחנו צריכים לבכות. כל מיני מחלוקות שבכל הדורות היו, שעד היום אנחנו סובלים מהם, כל מיני מחלוקות שהיה, איזה מחלוקות ובלגן, ועוגמת נפש וקפדות, ואנשים שהיו בצער. לכן צריכים לדעת, רבותיי, עוד פעם, לא שאסור להעמיד הנהגה, והשקפה, כתוב החפץ חיים, שלאדם מותר להעמיד הנהגה, מותר להעמיד את ההשקפה, מה השקפה הטהורה, מה השקפה הצרופה, מה כן ומה לא. אבל צריכים לעשות את זה כמו שעושים צה"ל, להבדיל, שעושים איזה, רוצים להוריד איזה מחבל, זה נקרא תרגיל חירוגי, כן, הוא יוצא מאוטו, שולחים לו טיל לפנים, ושיהיה בהצלחה, כן, לכבוד שבת, כן, שולחים לו טיל לפנים, מכסים לו איזה יפה, בעטיפה יפה לכבוד שבת קודש, עם השקית שלו מלא, קלאק, שיהיה לך בהצלחה, שיהיה ישועות והצלחות, ככה, אף אחד לא יודע, אפילו זה שלידו, אפילו זה שלידו לא שם לב, כאילו, רגע, מה איתי, חבר'ה, מקבל עוד אחד מחיל האוויר, אבל ברעיון, כאילו, אם הוא כל כך רוצה, כאילו, שלא יפורש מן הציבור, כן, אז לכן מביאים לו. ואז אשתו שואלת איפה בעלי, אומרים בכל מיני מקומות, כי הוא נתפזר עכשיו במדינה, כן? השתבח שמולד. אבל רבו ישראל, אנחנו צריכים לדעת, צריכים לדעת, שיהיה הדין, לדעת, לדבר בעדינות. ואני כאן רוצה בסייעתא דשמיא אתכם ביחד, ללמוד קצת את הסוגיה, מה היה שקורח ועדתו, ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה, ומה היה השורש. אני תכף אגיד לכם בהמשך השיעור בלי נדר. את רב צודוק הכהן מלובלין, וואו, כשאתם תשמעו את רב צודוק, אתם תקבלו אור אחר לגמרי על כל קורח ועל כל הדתו, ותבינו שזה לא היה כזה פשוט כמו שזה נראה, שיחיפשו איזה גאווה וכבוד, רבותיי, מה אנשים פיקחים, קורח שראה לשטות זו, מה קרה? מה היה? אז רש"י כותב, ולא התעתו, שמה? הוא ראה שיוצאים ממנו הרבה גדולים, הוא ראה שיש לו שלט רצינית ביותר, והוא אמר, אפשר כל אלה יוצאים ממני, שמואל, משה ואהרון בכהניו, שמואל וקורא שמואל יוצאים ממני, ואני מת, אז כנראה שאני חי, כנראה שמשחקת ישר, אני אלך על זה הלאה. אומרת הגמור, והוא לא ידע שבניו יעשו תשובה, דרך אגב. למה הוא לא ידע שבניו יעשו תשובה? אם הוא רואה, יש לו רוח הקודש, והוא ראה שושלת, מה, הוא לא ראה שבניו יעשו תשובה? אז מה שהוא לא ראה שבניו יעשו תשובה? אם יש לו כוח כזה גדול והוא ראה שושלת, איך הוא לא ראה שבניו יעשו תשובה? אז שמור רבותיי, יסוד אדיר ורב. לא מהקפה, בירכתי. אתם יודעים, הבעלי תשובה זה חבר'ה שהם בעלי תשובה, ולא יעזור לאף אחד כלום. איך אני תמיד אומר? שגם שהוא יהיה רב ראשי, יקלטו שהוא בעל תשובה. הוא הולך עם פרק, אמבורג ותיק גב וסנדלים. כן, ויש לו גופייה אדומה מתחת, כן, אתה יודע, של הפועל תל אביב. כן, ככה זה, כמו גופייה שחורה. זה בעל תשובה, לא יעזור שום דבר. הוא הולך למקווה בערב שבת עם טרנינג של פומה. הוא כבר אברך, יש לו 17 ילדים. כן, חלק בפנימיות, חלק במוסדות. 17 ילדים, והוא הולך עם טרנינג של פומה. אתה הולך עם המגבת אחורה, הולך עם קרוקס, זה בעל תשובה. תבוא אליו בבית וזה, עם הגופייה והברמודה של פומה. בכיף, שרות ברגליים, יער בן שמן. זה בעל תשובה. ככה. עכשיו, בעלי תשובה, אתם יודעים מה הבעיה איתם? מה זה בעיה איתם? שהם לא מאמינים בכוח שלהם. כפי שבעל תשובה נכנס לזה במדרש ליטאי. ואתם יודעים, אין שם שלום הרבה. זה לא חיוני. להגיד שלום, כאילו, סתם. מה, ראיתי אותך, נפגשנו בהר סיני. אז אתה יהודי.
סבא. גם הרצל היה יהודי. גם הוא היה לו זקן. בסדר, כיפה, לא? אתה יודע, נכנס לבעל תשובה, אתה יודע, הוא סייע זרימה. נכנס לבית בראשיתאי, ואז הם מתחילים לתפילה. אתה יודע, והוא רגיל לתפילה של בעלי תשובה, באורות. אמן, יש בן הבא, מברך לעלם לעלמי עלמיה, אבא של עלמיה. ופתאום אתה רואה את החזן, אתה יודע, בדיכאון, יסגדיל ויסקדיש שמי רבו. הוא אומר, רגע, למה הוא מת? מה קרה לו? מה, יש מישהו נפטר פה? מה קרה? תגידי, למה בהלוויה? למה קרה? אתה יודע, והכל כבד כזה, בריחו. גם הצליל של עומר, הכל רציני כזה. וגם שהחזן כאילו רוצה לבדוק אם יש מניין, לא, הכל כזה קשוח. הוא לא יגיד לו, כאילו, אתה יודע, הספרדים זה... זה השקעתי זה. קלטו את זה, כן? המקבעת פה כאילו, זה שיהיה הכל מפחיד. יש כאלה שיש לה דבלורית, כאילו, שהיא ברכה להם, כאילו, הריבית. עם העיניים, כאילו. והוא עושה לו גם. פנטומים החבל על הזמן. אתה יודע, הבעל שבא, בוא נה, מה קורה פה, אחי? חדר מתים. ואתה בהקפאה נשמה, מה קרה? מה יש? מה קרה? תשחרר. טוב, בקיצור, זה... בעלי תשמע, אתה יודע, הבעל שבא שאומר מעבר חצייה, אז כאילו... הוא רוצה פרגן לזה שעצר לו, כאילו, תודה שלא דרסת אותי, כאילו. בסוף זה בחורה בת 17, כן, כן, לא משנה, כן, זה לא ככה, שמשפור אותך, אותך, ככה, אתה יודע, זורמים, חבל על הזמן, כאילו, כאילו, מי שבדרך כלל לא בא לשם, יורדים מהעגלה, קודם כל מורידים את העגלה, שאם ייפטר זה הילד, כאילו, קודם כל דעגלה, כאילו, הוא הולך, אני צריך לסגר עליך, אני, אז אתה נוסע, סוף, בזמן אתה נוסע, מה? יש לו בבעל הצייה, מכילה, זה תורך ציבור, מה אתה לא רוצה? אתה תפגע בגלל חלב ניסים, ככה, תפגע. היי, לא גובים היום נזק וזה, אני אגבה. אל תדאג. עבודי, בעל תשובה, מה הבעיה שלו? הבעיה שהוא מגיע ומתחיל לחשבל מילים. הוא לא זורם, זה לא הוא. אם הוא מגיע לאיזה בית מדרש, שכולם שם, אתה יודע, צולים כאלה, חמודים כאלה, אתה יודע, שמאסרים את הבפלות ולא מטלטלים ביום חול, ויש להם עירוב מהסלון למטבח, מרגיש לא נעים, ואז הוא מתחיל לשקול מילים, אתה יודע, ואז הוא מתחיל לספר סיפורים. הלו, מה קרה? מה יש לך? למה אתה מתבייש בעצמך? לא, תשמע, אתה יודע איפה הייתי? זה חבר'ה, הלו, אל תזלזל בעצמך. אתה יודע מי אומר את זה? רב צדוק. זה לא רב צדוק שאני רוצה לדבר על כוח, אבל גם רב צדוק אומר את זה וגם רב נחמן אומר את זה. אומר, מי האיש הירא ורך הלבב? ידך וישיב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה או יחללנה את השדה. ראי ורבותיי, אומר רב צדוק, מה פשוט? מי האיש הירא ורך הלבב? ראשי אורי חז"ל אומרים, הירא מעבירות שבידו. יש לך עבירות? תעשה תשובה. מה הבעיה? הירא בעבירות שבידו, אז תעשה תשובה. אומר רב צדוק, מדובר שהוא עשה תשובה. אלא מה? הוא לא מאמין שהתשובה התחברה. הוא ירא מהעבירות שבידו, הוא בטוח שהעבירות עדיין בידיים שלו. זה הפשט, הוא לא יודע שנמחה לו, הוא לא מאמין. הלו, עשית תשובה, אתה יודע שאתה נמצא? הוא ירא מהעבירות שבידו, הוא עדיין לא מאמין בכוח של התשובה. קורח, קורח. היה לו נקודה אחת. קורח תמיד טען על אהרון, שאהרון הוא לא נקי. למה? הוא לא יכול להיות כהן גדול. זה מה שאני אומר לכם במחשבה, המדרש אומר, יש מדרש פליאה. שהמדרש פליאה אומר, מה ראה קורח לחלוק לכהונה? אומר המדרש, ראה פרה אדומה. מה קשור לפרה אדומה? מה הקשר לפרה אדומה? אז הוא אומר, מסבירים מפרשים, שקורח, הוא אמר, רגע, הכהנים יותר נקיים מאהרון, כי אהרון היה בחטא העגל, היה לו עבודה זורה. ואם היה לו עבודה זורה, אז הוא לא יכול, אז הוא לא, אין מצב שהוא יהיה. והראיה שבפרה אדומה, מי עשה את הפרה אדומה? אלעזר. אלעזר ויתמר בני אהרון. לא עשה את זה אהרון הכהן. למה אלעזר עשה את זה? בגלל שאהרון לא יכול לעשות פרה אדומה, כי זה בא לכפר על מה? על חטא העגל. ואין קטגור, נעשה סנגור. אז אף שהוא ראה את הפרה אדומה, הוא הבין, אז הנה אהרון גם התלכלך. נכון שאהרון כביכול לא רצה לעשות, הוא עשה כביכול לשם שמיים, כמו שחז"ל אומרים, אבל יצא העגל הזה בסוף, אז אהרון התלכלך קצת באוויר. אומר קורח, אז אהרון הוא לא נקי כמו ששאר הלווים נקיים. לכן, מה ראה קורח לחלוק על הכהונה? הוא ראה פרה אדומה שאיתמר עושה את זה, ולא אהרון. ולכן הוא חלק על הכהונה, אבל הוא לא ידע שבדיוק הפוך. זה הסבר אחד על המדרש הפליאה הזה, תכף אני אגיד מה הוא לא ידע. ויש הסבר שני, הרי משה רבנו הציל את עם ישראל. משה רבנו, הוא הציל את עם ישראל. למה? שעם ישראל עשו את העגל. אומר בעולם רד כי שחט עמך. שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם מלא מסכה. אמר לו משה רבנו, ריבונו של עולם, מה זה רד כי שחט עמך? מה זאת אומרת? לא אמרת להם לא לעבוד עבודה זרה. מה זאת אומרת? יש עשרה דיברות. אומר, אמרת לי, לא יהיה לך אלוקים אחרים על בניי.
לא תעשה לך פסל כל דמונה. לך, דיברת אליי, לא דיברת אליהם. זה עבד יפה, בורא עולם רצה לסלוח. כתוב שם החז"ל שהוא תפס אותו כאילו בבגד, תפס אותו בבגד. כאילו, בורא עולם אמר לו, תתפלל, תתפלל. ואז משה רבנו קלט שהקדוש ברוך הוא רוצה שיתפלל ולבטל את הגזרה, וכך הוא ביטל את הגזרה. כאילו, בורא עולם כאילו עשה לו את זה. אני זוכר שהייתי באחד בוולוז'ין, כן, שהיינו שבדיוק עברתי בבריסק לקומרנה, אז שם באחד מהטיולים שנתיים שהיה בוולוז'ין, היה לנו בחור חנון כזה, חננצ'ה כזה, כאילו, זה למלם, לא מפריע, לא מועיל, לא מזיק, כן? והוא לא היה כזה בחברה. וכולם צחוקים ובלגן ועניינים. אז הוא, עשינו צחוקים, ואז הכנסנו איזה אחד לארון, וסגרנו עליו, נכנסנו לטיול שלתי, יש שם חדר, הכנסנו מישהו כאילו לארון, והוא דופק, דופק, דופק. עכשיו, הוא החנון הזה גם רצה להשתתף במשחק. אז הוא הלך לארון, ככה נדבק, ואמר, אל תכניסו אותי לארון, אל תכניסו אותי לארון. כאילו שנכניס אותו לארון, אל תעשו לי את זה, אל תעשו. אני את החבר החזרי, תקע אותו שם שעתיים. מה, אתה רוצה את בחברה? תקע אותו, יושב שם עם כיסא, שעתיים. הוא יצא מסכן, כולו לבן יצא, רחמנא ליצלן. יאה, קדוש ברוך הוא עשה למשה רבנו. לא, לא, אין תקנה. אל תנסה לתפוס אותי, אל תנסה לתפוס אותי. להבדיל, כן, להבדיל, לדמות הקדושה, להבדיל. אל תנסה. רמז לו, יש, יש מה לדבר, משה רבנו התפלל. נו, מה קפסו אותי, ריבונו של עולם. אמרת לי, לא אמרת להם. הוא עולם כביכול, לא אכל את זה, כן? אבל זה זרם כביכול, להשתיק את הדדים, בסדר? מה כדרגים עכשיו יודעים לך, לא לך, לך כי לך, לך אף לך. יאללה, אמר לך נגמר. ועל מוריי ורבותיי, יאי, יאי, יאי. עכשיו קורח הורס את הכל. קורח הורס את הכל. קורח היה צדיק, נכון? היה פיקח. מה אתה בא להגיד? כל העדה, כולם קדושים. אומר רש"י, כולם שמעו מפי הגבורה, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך. קורח, מה אתה עושה? חונדול. מה אתה עושה? אתה עכשיו מוריד את כל הסנגור על עם ישראל. הרי כל הסנגור המיתה, שרק משה רבנו שמע, ולא הם. מה אתה אומר? כולם קדושים, אתה הורס הכל. קורח פיקח היה. מה רע לשטות זו לקטרג, לסנגר על, לקטרג על עם ישראל? תשובה מה הוראה? ראה פרה אדומה, ראה פרה אדומה שהיא מכפרת על חטא העגל, אז הם הסתדרו עם חטא העגל, מכופר כבר, עכשיו אני יכול ללכלך על משה רבנו. קורח ראה את הפרה אדומה, עד הפרה אדומה תבוא האם ותקנח צועת בנה. ולמה האם? אמרתי לכם את אורך הים הקדוש, שבאים לכפר את העבירה צריכים לכפר את האמא של העבירה, נכון? לכן האם ולא האחות, צריך את האמא. ולכן מוריי ורבותיי, שהוא ראה שיש כפרה לך את העגל, אז לכן עכשיו אפשר לדבר על משה רבנו, לא צריכים את משה רבנו לסנגור על עם ישראל, אפשר לדבר דוך לבנים, וזה מה שהוא עשה. אבל עדיין נשאלת השאלה, מה אתה רוצה מאהרון? עדיין נשאלת השאלה, מה אתה רוצה מאהרון? מה אתה רוצה עם משה? חי וראי, תשמעו טוב טוב, מה הלך שם? אני אשתדל לעשות זה כמה שיותר קצר וכמה שיותר ענייני לנקודה, אבל צריכים לדון, עוד פעם אני אומר, צריכים לדון להבין מה קורח רצה, צריכים לדון מוריי ורבותיי, מה המחלוקת עשתה ועושה עד היום, והמחלוקת והנזקים והסיפורים בלי סוף, בלי סוף. אני רק אזכיר לכם כמה סיפורים ממש ככה לפני שאני אגיד את המסר, כמה סיפורים רק שנזכר, מה זה הגנות של המחלוקת, מה הבלגן של הקפדות, מה הבלגן של המחלוקת. חבר לניסן, מוריי ורבי רב חיים, רבי בספר שלו אהבת ישראל, אומר היה זה רבי אחד שעשה חתונה, עשה חתונה לבת שלו, לבן שלו. ואתם יודעים שהרבי מחתן את הבן, זו עוצמה אדירה. מה התברר? שהרבי הזה היה לו, בוא נגיד, 1,000 מוזמנים, ובסוף התברר שזה יותר, זה 2,000. כפול. טוב, והאולם שהם כבר סגרו, לא יספיק. והם כבר סגרו הכל, אז הוא ביקש מבעל האולם, תעשה טובה, תן לי גם את האולם השני. ואז נחבר את שתי האולמות, ואז יהיה בסדר. אמר לו, בואו לא נשמע, אני מכיר להמסתר, אני לא יכול. למה? כי כבר סגרתי את האולם למישהו אחר. בתאריך הזה כבר יש מישהו אחר. טוב, החסידים אמרו, אנחנו יכולים לטפל בזה אנחנו. אמר, טוב, אם תצליחו לשכנע, תאו לרדת מזה, מצוין. החסידים לא עשו הרבה זה. התקשרו בתור בעל האולם. בתור בעלי האולם. אמרו, שלום, אנחנו בעלי האולם, אי אפשר לעשות אירוע אצלנו, יש אירוע של איזה אחד האדמו"רים הגדולים, והאירוע הזה התבטל, אז חפשו מקום אחר. אומר להם, אני, חבר'ה, אני כבר נתתי הזמנות לאנשים, אני לא יכול, ואין לי גם כסף להזמנות, מתקשר, לא עונים לו, בקיצור. עוגמת נפש. הוא הלך למקום אחר, ועד שהסתדר, חצי אנשים לא הגיעו לו, הייתה עוגמת נפש רבה מאוד, רחמנא ליצלן. טוב, והבן של הרבי הזה התחתן שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, 11 שנה בלי ילדים. הרבי לא ידע מכל הסיפור הזה. כך כותב מורי ורבי רב חיים באהבת ישראל, השבת הנפואה שלמה רב חיים בצרה. ואז אחד החסידים אמר, כבוד הרב, תשמע, אני זוכר שהיה משהו לא נעים בחופה שלהם. מה היה? מה קרה? מה היה? אומר, התקשרו כל מיני אנשים בשמכם, ואמרו שזה בטל וכולי. אמר, אוי ואבוי לי. הבנתי, עכשיו הבנתי מה היה. הוא קרא להם מיד, וביקש מחילה מהזוג הזה, הזוג של החבר'ה אל הדלפונים האלה.
רבותיי, ובאותה שנה, מיד אחרי 990, באותה שנה, רבותיי, בן אדם הזכה להיפקד, הבן של הרבה. תראה מה זה, בן של רבה, לא בן של רבה, זה כבוד, מה, אתה משווה את העני הזה לרבה? מה זאת אומרת, נכון שהרבה הוא רבה גדול, והרבה חסידים וכולי, אבל מה זה מצדיק את סר יהודי? יש צער, יש קפדה, על קפדה משלמים, על קפדה משלמים, רחמנו ליצלן. עוד אחד, הרב שלום אמר, הוא סיפר, שפעם אחת הגיעה איזה בחורה אחת, עם אישה, מה זה בחורה? אישה, כבר ברסלבית, היא בעלה, הוא עם פאות, והיא ככה ממש חסידה לכל דבר. היא גם מתבודדת ביערות, חבל הזמן, שואלים איפה אימא, באילנות, חבל הזמן, רציני ביותר, צועקת, תתר, שיית עמך. קיצור, צועקת. וגם בעלה, הם באים לרב, הרב, חזרנו בתשובה, השתבח שמולד, חזרנו בתשובה פעמיים, בברסלב יש מושג שצריך לחזור בתשובה פעמיים. אחד מהחילוניות ואחד כאילו מהדתיות, כאילו חייב להיות ברסלב, כאילו, חזור בתשובה מהחילוני לדתי, ואחרי זה מדתי לברסלב, זה חזרה בתשובה שנייה, והראשונה שנייה יותר מהראשונה, ככה אומרים. זה משפט ידוע בברסלב. טוב, יש לי הסכם לחזור בתשובה, והנה, כולנו. והנה מוריי ורבותיי, באו לרב שלום, אמרו לו כבוד רב, כך וכך העניין. רב שלום אמר, לא ידעתי מה להגיד להם, צדיקים גדולים, אז זה חשבון נפש. להייך, רק להייך, וזה מהחיוך. להייך, חיוך, עשו חיוך. ואז אמר להם, טוב, אולי פגעת ממישהו. אז אמרו לו, מה פגע? אז הוא אמר כבוד הרב, אני הייתי נשמע, בזבוב לא פגעתי לבנו, בזבוב. מי שפגע בי הייתי בוגע בו, אבל מי שלא פגע לי הייתי בוגע בו לבנו. זה היה בקיצור, אמר כבוד הרב, פגעתי אבל ביקשתי מחילה מכולם, אכלו לי, הכל בסדר, מי שלא מחל, שמתי אותו בתוך מחילה, הוא לא בעולם בשביל להקפיד. זה הבעל תשובה, ככה סגרנו את הנקודה. טוב, בקיצור, שאל אותה, אולי את? היא אומרת, לא פגעתי באף אחד. וקיצור, ואז הוא אמר, אין דבר כזה, אין דבר כזה, אין דבר כזה. אם זה קפדה, זאת אומרת, אם זה דבר בעייתי, זה בן אדם לחברו. זה בן אדם לחברו, חייבים ליצור. הגאון הרב פישר, הרב של העדה החרדית, הרייבי של העדה החרדית. פעם אחת בא אליו איזה מישהו אמר לו כבוד הרב, אני סובל איסורי תופת. אומר, שמע, אם אתה סובל איסורי תופת, זה בן אדם לחברו. אומר לו כבוד הרב, בן אדם לחברו, אני אבדוק. הלך, בדק, אומר כבוד הרב, מגיל 13 לא פגעתי בזבוב. אמר לו, אתה בטוח? אתה לא פגעת באף אחד? אומר, באמת, אף אחד לא. אני עדי נפש בחיים, לא פגעתי באף אחד. אומר, מה, אתה לא פגעת באף אחד וככה אתה סובל? אומר לו, כן. אומר, טוב, אז כנראה שאבא שלך פגע במישהו. והקפדה של אותו אחד נשארה עליך, עד ידי כך. רגע, מה חסר עבירות? מה חסר שמירת העיניים, צניעות, בלגן? מה חסר עבירות? לא חסר עבירות, אבל כשיש דינים על האדם, זה צער של מישהו אחר. כשיש דינים על האדם, זה צער של מישהו אחר, זה לא יעזור לך שום דבר. אם יש דינים על בן אדם, זה צער מישהו אחר בצער בגללך, רחמנא ליצלן. רב שלום אמר לה, גברת, תחפשי. אומרת לו, כבוד הרב, סליחה שאני שואלת, אתה מדבר גם לפני שחזרתי בתשובה? רבותיי, פה אני אומר לכם את זה בתור אדם שגדל בוולושין המעתירה ולא משה. אתם יודעים מה זה לעשות תשובה על כל הצער שעשית אחרי זה עד גיל 16? 16 זה עוד קטן. מה זה? היה לי מורה לחשבון עם קוקו וקרחת. זה היה משהו כמו איזה מלון לא בעונה. אתם יודעים מה הייתי עושה? מה הייתי עושה לו? השם יסלח לי. נראה לו נפטר בכלל. הייתי זורק לו גירים על הלוח. והוא היה נבעל, פאק, לידו. מי זה היה? אני אומר לה, מורה, לא הבנתי את התרגיל רגע. הוא אומר, ליאור, תפסיק עם השטויות שלך, יש כאן מושטקים שזורקים גירים, ואתה שואל אותי עכשיו שאלות. עכשיו, לא יודע, זה אני. הייתי עושה את זה כזה יפה. בחורף, יום אחד קילפתי קלמנטינה, שיעור יום שעמם, קילפתי קלמנטינה. אמרתי, טוב, הגירים נגמרו, לזרוק קלמנטינות. ישב לו על הקרחת, קלטתי בדיוק. אתה יודע, בדיוק על ה... יש להם את הכיפה הזאת, יש להם קוקוביל, ויש להם כאילו את הכיפה הזאת של הקרחת, שזו כיפה מיוחדת, שאין לה, שבהם לאירועים, אז זו כיפה מובנית. זרקתי לו את זה על הקרחת! רבותיי, בגלל שהקוקו היה גבוה, הוא לא שם לב אפילו. זה נתקע במזריקה של הקוקו, והוא כל השיעור עם הקלמנטינה, וכולם על הרצפה, הוא מסתובב, הוא אומר, אתם יכולים להגיד לי מה קורה פה? ככה, אפשר להגיד מה קורה פה? רבותיי, מה עושים עם הצער? זה צער, חביבי, זה צער. זה צער. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ריחם עליי. לא יכול להגיד ש... תודה רבה להשם שהמתיק איתי את הדינים ולא... אבל... אין דבר כזה שלא מקבלים בומבות בחיים, תדעו לכם. אין דבר כזה שלא מקבלים בומבות. מי שפוגע, מקבל, חביבי. מי שפוגע, מקבל. אני פעם אחת אביא לכם, סייעתא דשמיא. ואתם תראו... אתם יודעים, התקשר איזה פרסי אחד לפני כמה חודשים. פרסי אחד רצה להזמין הרצאה בבית הכנסת של פרסים, ברעננה. אז הוא אומר, פרסים של פעם, מדבר פתוח. שלום. זה אשתו של אב קלחת? אני מדבר עם אשתו של אב קלחת? היא אומרת לו, כן, אשתו של אב קלחת. טוב.
פרסי, שצריכים להכיר אותם. הוא לא אומר, כן, רב קרחת יכול לבוא אצלנו לתת את דרשה, הוא דורש יפה, רב קרחת. אשתי, אני חוזר בצהריים, בוא נשמע, אתה חייב, בוא נשמע, יש לה הקלטות בטלפון, זה קשר, הכל קשר. אני שומע את זה, אני צוחק. טוב, אני אספר לכם, אספר לכם. אני אביא לכם פעם תמונה, שהייתי ילד ונער, עם שיער גולש חלק בלונדיני, רבותיי. וגם אני אביא לכם שהתחתנתי גם, היה לי פאות של ברסלב, ענקיות כאלה, בלונדיניות כאלה, ככה גדולות, יפות. פה על המחיקה שאני התחתן, שאשתי טיפול, ואז כל השיער נפל לי. אתם יודעים למה? כל החיים הייתי מסתלבט על קרחות של ההורים, הייתי יושב על ילדים בתיכון, עם חרוזים ותרבוקה, ועושה בדיחות, רבותיי, בלי להתבלבל! בכדורגל, היה לנו אחד גבי, לגבי יש גרביים כחולות, ואבא שלו מלא בגבות ושערות. בשניות, דק דק. וככה תוך כדי, ופוגע, ופוגע, ובפרט בקטע של הקרחות, על ים בדיחות על זה, על הקרחת. והיום אני מספר בדיחות לטובת הקרחת. פעם שאלו אחד, למה יש לך קרחת? מה זה, איך השערות? זה אומר, הקדוש ברוך הוא ברא כמה אנשים חכמים בעולם, ואת השאר הוא כיסה בשערות. יש כמה אנשים חכמים, ואת השאר, הוא שם שערות, כן? אז אחד אמר לבת שלו, אני לא מסכים לך להתחתן לא עם ג'ינג'י ולא עם קרחת. היא אמרה לו, ג'ינג'י אני מבינה, אבל קרחת מה? הוא אומר, אולי פעם הוא היה ג'ינג'י. את יכולה לדעת מה היה? רבותיי, מה אתה חושב, מה אתה חושב? בוא חושב, היום זה כבר נהיה מותג, כן? אנשים מתחפשים היום לקרחת הזאת, כן? היום זה כבר נהיה כאילו סלב. אבל ברעיון הכללי, זה לא נעים. אשתי, אני פה חושב, אחרי שתחתנתי יקרה. ברוך השם, שהיא נפלה. אבל ברעיון הכללי, שמע, אתה נותן, דבר, דבר. עלה למעלה, עלה. עלה למעלה, לבן אדם. עלה, תצחוק, סטלבט. חכה, חכה, חכה. היא שאלה אותו... היא שאלה אותו, תגיד לי כבוד רב, גם על אחרי, על לפני שחזרתי בתשובה? היא שואלת אותו, לפני שגידלתי זקן, היא שואלת אותו? לפני ששמתי שאל וציצית? אמר לה, כן, ואז היא נזכרה. הייתה איזה מורה אחת? הייתה איזה מורה אחת? שלום עליכם, מורה. שלום עליכם, אני עושה צד יותר. טוב, חזרנו לשקרה הסופית, זהו, נגמר הקורונה. אם הגעת, נגמר הקורונה. זהו, הרי חייב שיהיה, אי אפשר שיהיה שתיים ביחד. לא, יש לי מלא, לא, חמש תלו יתרח, אני, הנה, הביאו לי. שב ישמור אותך עכשיו, בוא שב, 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 בוא שב. חלפת אוזניות לכחולות, אני רואה. זהו, עברת, סגרת עם מכבי תל אביב, זהו, עברת עכשיו לצפרירים. כל הכבוד. בוא, שב. איזה צדיק, אתה נשמה טובה, אתה באמת נשמה טובה. לא נשמע, אני בוא תראה כמה כוסות יש פה, מה איך אני אשתף כל זה? תסתכל כמה, רק תשב, רק תשב לשם. מתוק בדבש. איך קוראים לך רק שאני אדע? צדיק, יהיה בטח, בטח. עכשיו, אז. המשיח בא כבר, המשיח פה, צדיק. אתה מגיע למשיח ואתה שואל מהמשיח, לא קולט, מה הולך כאן, ריבונו שלמה? אבל זה בשר ודם, נכון? כן, בשר ודם. הוא מאיתנו, הוא חי איתנו, איתנו. מרחק משרד הבריאות ממך. דוד הצדיק, דוד המתוק. הלאה רבותיי, נמשיך הלאה, בקיצור. אז היא שואלת אותו כבוד רב, גם לפני? אמר לה, גם לפני. טוב, מה היה לפני? היא בודקת, ואז היא מספרת לבעל רב, היא אומרת לו כבוד רב, הייתה לי מורה לא עלינו, לא עליכם. הרב ירושלים, יש לך פה כיסא מולי. מולה. שתהיה, סגור, אין בעיה, שום בעיה. בקיצור, נהגה דבן נסיעה. בקיצור, בקיצור רבותיי, יש לך הזדמנות לבוא איתנו לדימונה מחר. שבת, כן, זה אישור מהגברת. תחשב על זה, בעזרת השם ברך, תבוא. בקיצור, הלאה. נמשיך הלאה. רק תכין סלטים. נמשיך הלאה. בוקלבה, כן. בקיצור, נמשיך הלאה. אז היא הלכה לבקש את הסלטים, היא הלכה לרב. אמרה לו, כבוד הרב, הייתה לי מורה, לא עלינו, לא עליכם, חלתה במחלה נוראה, השם ישמור ויציל. והיא באה לכיתה ללמד עם המחלה, בתיכון החילוני. והמורה הזאת לימדה, ויום אחד המורה ביקשה את המחברות לבדיקה, ולי לא הייתה לי מחברת לבדיקה. למחרת שהיא חזרה עם המחברות, היא אומרת לה, אני מצטערת, המחברת שאנחנו נמצאת, את הבאת?
מה היא נימודי בקהל? הבאתי. באמת, יא סליחה, אולי לא מצאתי, אולי אני מקווה שהילדים שלי הקטנים לא נגעו בזה. ואמורה, אם המחלה שלה הלכה הביתה וחיפשה והפכה את המיטות, הפכה עם הילדים את כל הבית, באה אחרי זה, נתנה לה כמה שקלים למחברת חדשה, וכתבה לה סליחה, אני מצטערת, כנראה שהילדים לקחו את זה. באמת, ואני זרמתי והמשכתי, אמר בטח, זה יכול להיות הצער הזה שציירת את המורה, היא חולה ואת עובדת עליה. דקויות. בקשי סליחה, פעם בקשי סליחה, המורה נפטרה כבר, רחמנא ליצלן. היא הלכה לקבר שלה, עם בעלה ו10 קרובים. הם ביקשו מחילה כמו שכתוב במרן בסימן תפרש וב. רבותיי, נולדו להם אחרי 9 חודשים תאומים, זה הרב שלום ראש מספר. זאת אומרת, אתה פגעת, שם ישמור, אתה תקבל. אתה פגעת, אתה תקבל, זה לא יעזור לך. לא יעזור, לא יעזור לך. אני לא רוצה להאריך, אבל אני רוצה בקצרה לחזור לספר את הסיפור שהיה איתי. כי אם יש מי שלא שמע אותו, וגם איזה מצולם בכל מיני מקומות, שזה יהיה מלא ואנשים יוכלו לספר את זה. אחרי חתונתי, שהתחתנתי בגיל 19 וחצי. נער. ושנה ראשונה אין ילדים, שנה שנייה אין ילדים, שלישית אין ילדים, אתה יודע, כולם כבר שואלים. נו, יש משהו בדרך? יש רכבת בדרך. מונית בדרך, אוטובוס בדרך, אבל ילד עדיין לא. אשתי הייתה מגיעה אז לעזרת נשים, אוהלי אברהם, אתה יודע, מבוגרות שאמרו לה, דופקות על הבטן. נו, מה קורה? מה קורה? מה, טוב, טן. אשתי התביישה כבר ללכת לזה, זהו, לא הגיע. צער, וחמתך מתקשרת, ואמא שלי מרוקאית, ליאור, מה קורה? ומכיר את הדודות האלה, אולי שיאמצו ילד? באמת יפה, 3 שנים מחונדולית. אולי שיאמצו ילד? ניהלה, בקרוב אצלכם, בקרוב אצלכם, סיפרתי לכם. הייתה איזה סבתא אחת, הנה. אני הורה סדרתי של רמקולים. אחת, איי, אחרי זה נחבר את זה. הייתה איזה סבתא אחת, והייתה איזה בחורה אחת שהיא רווקה ולא נשואה מהמשפחה, מורכבת שידוך, והייתה סבתא אחת, שכל פעם שיש חתונה, היא הייתה באה להיא הרווקה, ואתה, נו, נו, אתה אצלך, נו, אתה אצלך, בקרוב אצלך. היא לא יודע מה לעשות, אתה מבאש אותה כל פעם. עד שהייתה הלוויה של אחת הסבתות האחרות, היא באה לסבתא, היא המבוגרת, ואומרת לה, נו, מתי אצלך, סבתא? בקרוב אצלך, תראי איזה בתים יש כאן, איזה שיש. איזה קברן אחד שבא אליו איזה אחד, אתה יודע, בן 200, בא אליו, אמרו לו, שמע, עשה לי קבר טוב, כן? אמרו לו, שמע, יש פה עבודה יפה, שיש וזה, הכל בסדר. אמרו לו, תעשה לי שיהיה לי נוח, אחי, וזה, אתה יודע, אני חייתי טוב, אני רוצה למות טוב, כן? אמרו לו, עד וחד, אומרת, עושה עבודה יפה? אומרת, תראה, הנה, תראה את הבית העלמין. אני כבר 30 שנה פה בני מצבות, אחד לא קם להתלונן, אחד לא התלונן, שמע. אחד לא התלונן, בבקשה, יש לי כאן גבולת. קבלות, בתימנית. איך תבין שזה גבול הזה? בסדר. אלוקים הבין אותם, זאת הבנים, כן? שיר הלאה. שימו לב טוב. בקיצור רבותיי, אתם יודעים, כמו שאמרתי לכם, צער, באמת צער, אני עכשיו צוחק על זה, אבל אתם יודעים מה זה, אתה יודע, בהתחלה זה כל היד, כאילו. כל היד. אתה יודע, בבורט, הבנות הרשרות בבורטים, הבנות זה בסמינר. מתי נראה אותו שובר את הכוס, מתי נראה אותה עם כיסי ראש, זה ספרדים, כן? מתי נראה, אשכנזים בלי כיסי ראש, מתי נראה אותם עם עגלה, מתי נראה אותם עם שיירה, כאילו כל השבט. וכלום, אין עגלה, אין אפילו קורקינט. רבותיי, לא נעים, לא נעים. פעם קניבסקי הלכתי לך. הוא אמר, בנו דב לחברו, האיגרת של הסטייפל. עכשיו אני איזה איגרת של הסטייפל. יותר באיגרת של שנה טובה לדוד גיבור, באיגרת. רבותיי, והלכתי לשם, ואמר לי, בשידוכים, אני גם שאלתי על האחורה, מה בשידוכים. היה פגיעה בשידוכים. טוב, היה פגיעה בשידוכים, אני עשיתי חשבון. עם מי נפגשתי לפני אשתי, שתחיה? הייתה אחת שהייתה גדולה עליי, ממש. אני אמרתי לה, שטחן מכילה, כל זה בשבילי, זה גדול עליי. היא גם לא תיכנס, זה יחידת דיור, היא לא תיכנס. צריכים לפתוח את המחסנים. קיצור לכן, מטעמים של משרד הביטחון, אי אפשר להתחתן איתה. היא נשואה היום, היא תיבה של חזן באיזה מקום. הייתה אחת, זה היה חצי כזה, הצעה, גם. משהו באזור של משנה הבריאות. לא, באמת יפה, אבל לעומת תקופים היא נחמדה.
ואז הייתי חתיך. בקיצור, אבל לא רציתי לפגוע בה, הכל היה בסדר, ואז הגעתי לשידור השלישי, שגם לא היה מתאים. סליחה, לא, לא, השני, זה השלישי כבר אישי, שתחיה, שזה עידים, אז. בקיצור, אנחנו מסתדרים יפה מאוד. כל אחד יודע את התפקיד שלו. בקיצור, נמשיך הלאה. היא אחראית על ההוצאות ואני על ההכנסות. בקיצור, נמשיך הלאה. נפגשתי עם ההיא, אני נכנס לפגישה, כבר קיבלתי בה. אמרתי, מה קרה בדי או לא? פרקינסון. טוב, אז ישבתי ואני ראיתי שזה לא זה. מתי זה... מרחוק זה נראה בסדר, כן? היא יפה מרחוק, אבל מאוד מאוד רחוק מיפה. בקיצור, יושבים, מדברים, עכשיו לא נעים לי, בת ישראל צדיקה, באמת הייתה צדיקה, באמת, מה זה צדיקה חבל הזמן? ו... כשדיברתי איתה, שאלתי אותה, היא שואלת אותי, אז כן, ראיתי שהיא רוצה, והיא באמת הייתה צדיקה חבל הזמן. אחרי זה התחתנה עם יהודי באלעד, מתוק מדבש, מתוק מדבש, באמת, אני מכיר אותה, הייתי בכולל. הוא חמוד כזה, זורם, מה זה זה, מה זורם, אשתי נפגשה איתך, הרב, וזה, חמוד. מקווה שלא שומעים איזה בעל הבן. טוב, בקיצור, אז זה לא אשתו, זה שאני מספר לכם עליה. נפגשתי עם מישהי אחרת שלא קשורה לאום אלעד. שהיא יצאה לשירותים, בין לבין, בקיצור, יושבים שם, ו... ראיתי שזה מתאים לה. אז אמרה לי, מה אתם מתכנן לעשות אחרי חתונה בעזרת השם? אמרתי לה, ללמוד תורה. אמרתי, וואו, חלום חיי. אמרתי, אבויה. איפה תלמד, באיזה כולל? אמרתי לה, איזה כולל? אז איפה? אמרתי לה, במקווה. היא הייתה בסמינר אשכנזי כזה, זה הילד, זה... פוחדים ממקווה. אמרתי, מה זאת אומרת, ללמוד במקווה? אמרתי, כן. אני פיתחתי שיטה. דף גמרא, טבילה. משניות, דבילה, הלכות, דבילה, גלגול של ברבור. היא אומרת לי, שמע, נשמע מעניין. יא בויה, יא צ'אצ'ו. שמע מעניין! אמרתי, שמע, זה תאונת עבודה, חביבי, מה זה שמע מעניין? מה, לא נורמלית, מה, מביקווי נראה לך באמת? אני אפילו לא, גם אני צוחק מזה. היא אומרת לי, ואיפה נגור בעזרת השם? אמרתי לה, באומן. הייתי מאוד יצירתי. שניות, הכל בשלום, בלי לבלבל. זה היה סייעת התשמע של חרדותים. שניות! עד היום אני אלוף בזה, עליתי באיזה מקום. שמעון בני... לא, יהודה בני... יהודה. בני יעקב. בא לי איזה מישהו מפניים, הרב דבר אותי שאני בריא. אמרתי שתהיה בריא. הרב דבר אותי שאני פרנסה. פרנסה. הוא מפניים, הוא עוד איפה רבן, לא יחשבו לי, אני לא... הרב, גם שאני... תגיד שאני אשיר, אני אשיר. תגיד, יהודה בן בלה. תשאירה, הוא עוד איפה רבן מפניים. הרב, תגיד הרב גודרב, שאני רוצה שיפתח לי הישועות. אמרתי, שמע, אתה רוצה שיפתח לך המזל באמת? אמר לי, כן. אמרתי, שמע, אני רוצה שתעשה לי פתיחה עם האופניים עכשיו. עשה פתיחה, אבל הכי חזק שאתה יכול. אומר, תודה רב, עשה פתיחה, ברחתי לאוצר. עשה פתיחה, תעד, כן. הוא עד עכשיו רגיל הישועה. אמרתי, עשה פתיחה, יפתח לך המזל. אפילו הבן שלי ידעה, הוא אומר, אבא, איזה חרדותים. יואו, מאיפה זה, אבא, מאיפה זה? מלך. שמן. אבור, אמרתי אבו אומן. אמרתי אומן? שאלה באוקראינה, אמרתי לה, כן, מה יש לעשות שם? אמרתי, אין לעשות שם, יש שם תלמודי תורה, יש שם ישיבות, יש כנסיות, כל. אמרתי, שמע, בוא'נה, אתה בחור מעניין. שמע, זה בדיוק מה שרציתי, אני נמאס לי מהריבוע הזה. כולל, בית, כולל, נמאס לי. נמאס לי. בוא, בא אחד, ברבור, אוקראינה. מה אני עושה? ריבונו של עולם, מתי עשיתי את הפה? כאילו מה? מה, כאילו מה, את כזאת? אז אמרתי, תראי, זה חצי שנה ראשונה באוקראינה. אחרי זה נוסעים למצרים, רבי יעקב אבוחצירא. ואחר כך נוסעים לקבר שם בפולין, לרמלר וניזנגס. ואחר כך לדינו. ואחרי זה לקבר של תנא קמא. ואז לשמואל ב'. ואז היא אומרת לי, מה כל הסיבובים האלה בעולם? אמרתי, טוב, האמת, לא רציתי לגלות לך להתחלה. ואני פשוט המשיח. ולפני שאני מתגלה, אני חייב לקבץ את כל נדחי ישראל. פה, ברוך השם, באמת היא טוב, שתהיה בריא, שיהיה לך רפואה שלמה. אני סיימתי אחרי 5 דקות הפגישה, נסעתי הביתה,
רבותיי, באתי, סיפרתי את זה לחברים בחולון, ישבנו שם כמו קורח בדתו כל הלילה. איזה צחוקים היה שם, את כל הפגישה, בעל פה, זכרתי אותה. רבותיי, תשמעו טוב, תשמעו טוב, תשמעו טוב. בקיצור על המעשה, היא התקשרה לשטחנית ואמרה שהיא מוכנה להמשיך. בתנאי שהבחור ילך לפסיכולוג. אני אמרתי, המשיח צריך פסיכולוג? אני מוחה! עוד יצאתי נקי בטח סדק, אני עשיתי את עצמי דפוק. עכשיו, לא הייתי בקטע של שידוכים, אתה עושה דברים גאה לך, זה מספרים אליך שאתה לא נורמלי, בבני ברק יש דבר? לא, הייתי שאלה עכשיו רווק. מה, זה אומר שהוא משיח? לא נורמלי. רוצה לגור באומן, באוקראינה? רוצה לטבול במקווה כל... ברבור זה חבל מה, שהתחתן עם איזה אוגר. אני נסגיר. בקיצור, אולגרסון. והנה! זה רק... ברוך השם, אני יצאתי לקי. והיא התחתנה, והכל בסדר, יש לה ילדים, ברוך השם. רבותיי, אני יצאתי לקי. באתי לשאול את אשתי, אולי את פגעת במישהו אחרי החתונה? לפני החתונה, לפני שהתחתנה, בשידוכים, זה מה שהרבי אמר, רב חיים. היא אמרתי, סטיאת, מה? פגעתי לה, סטיאת. שאישה אומרת, סטיאת, זה זה, זה זה. אמרתי, בואי לכאן מושון שלא דעת ביראי, בואי לפה. בואי לפה מושון, איפה הם היו? מה הם דיברו? הם דיברו, הם דיברו. כבודו רואה, הוא לא חש בטוב. היא מספרת לאשתי, סיפור שלא ידעתי לפני החתונה, שאשתי גם סגרה וורט עם מישהו לפני כן, וגם קנתה לו שס, והוא קנה לה תכשיטים, וכמובן שהם החזירו את זה אחר כך. מה הבעיה? אשתי למדה בבית ספר אשכנזי, של סמינר אשכנזי, לא משנה, שירנסקי, לא משנה השם שלו, שירנסקי בתל אביב, לא משנה השם. והייתה לה שם אחת המורות חסידות גור, היא הייתה מבוגרת, אבל בטח היא לא מתה, כי חסידי גור לא מתים בדרך כלל. הם לא נפטרים. הם חיים תמיד. הם הורגים בדרך כלל, צוחק, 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 לא מתעסק עם גור, הכל בסדר, חבר'ה, יש לי גם לגלאזר, יש גבולות. אתם יודעים למה, הרי מעל הצדיקים ועל החסידים, החסיד הרי זה יותר מצדיק, אז למה לא מתחילים? על החסידים ועל הצדיקים, תשובה עם חסידים לא מתחילים חביבי, תתחיל עם צדיקים, על החסידים אל תתחיל, רק אחר כך. בקיצור מוריי ורבותיי, לכן החסידת גור הזאת היא הצדיקה, המורה הצדיקה אחת, היה לה פאה, אני זוכר מהחתונה, הייתה לה פאה, פאה נוכרית, אנחנו נגד פאה נוכרית, מה זה אנחנו? הלכה נגד, אבל הייתה לה פאה שאני מתיר, פאת קובנה. הפוני מאחורה, היא הולכת ואחרי 5 דקות הפאה מגיעה. אין קשר בין הפאה לראש. משהו מפחיד, אתה שומר על העיניים מהפחד שמא תראה אותה ברחוב. אתה יודע, לקחו 2 מטטים, חיברו אותם בלי המקל. זהו, זהו, כך שפם שמטטה, שפם שמטטה, בלי המקל. זהו, פשוט אתה מוציא את המטטה, מלחים אותה עם איזה קצת גפרורים, זה הפאה. תראה לי רב אחד שעוזר. אולי מדין לצנות. או אולי המביט את חברו. מדין המביט את חברו, כן, לצלות אולי, אבל מדין צניות, על מה אתה מדבר? פחד! עוד אוהב, סימן מולה. היא התקשרה, היא שמעה שהבחור היה בקניון, יש מורות בסמינרים שהם שבק. יודעים הכל. יש להם שבב של ביל גייטס. זו אגדה אורבנית. לא שמעתי קונספירציה כזאת משונה. הן יודעות כל בת איפה היא נמצאת, וכל משודח איפה נמצא. ועכשיו שיש משרד הבריאות והשבק, אז גם המורות יודעות מי צריך בידוד. השבק מתעדכן בסמינר, מי צריך בידוד. שימו לב טוב. היא מספרת לאשתי, אני מבטלת עכשיו שידוך. היא אומרת לו, מה, התרסתי כבר? היא אומרת לו, הוא נמצא נצפה בקניון. ובחור ישיבה בקניון, אתם יודעים. זה כמו בוחרי, אוכל חלבי. זה כמו תימני שם צדקה, זה לא שייך! רבו ישי, שבו טוב. נצפה בקניון, היא התקשרה, בלי בלגן. אמורה, שלום, מדברת הרבנית השטחנית, שהיא הייתה קשורה גם לשידור, קבל ביטול, תחזירו את הדברים, להתראות קודש, שיהיה לך בהצלחה, ביי, בואו. הוא מסכן עד עכשיו שם בקניון, עם הטלפון, מה אלם? אשתי, סליחה שאני מתערב. אני שמח שזה התבטל, ברוך השם. היה סיפור פעם, כן, גם סיפור כזה דומה, שהיה זה אחד שהתחתן ולא היה לו ילדים. אתה אמרו לו, שמע, אולי פגעת במישהי, ואז הוא נזכר, כן, מישהי רצה להתחתן איתי ולא רציתי אותה.
אמרו, שמע, תבקש ממנו מכילה. הוא הלך, ביקש מכילה, היא כבר הייתה נשואה, קומה רביעית, עולה למעלה, דופק בדלת, מכילה, אז הוא אומרת לו, משה, אני לא מאמינה, משה, כמה רציתי להתחתן איתך היום, משה, אומר, כן, זה הבעיה, בגלל זה אין לי ילדים, הקפדה שלך עליי, די, תוציא את הקפדה, די מספיק, אני מצטער, לא התגברתי, די, משה, הכל בסדר, אני מוכלת לך, מוכלת לך, מוכלת לך. אומר, תודה רבה, ירד למטה, פתאום עולה בעלה, איפה היית? אומר לו, קומה רביעית. אומר, זה מי אומר, זה רותי, רותי זה אשתי, מה עשית? אומר, לא, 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 רק ביקשתי מכילה על מה שהיה. אומר, היא מכלה לך? אומר, כן. אומר, אני לא מוכל לך. היפלת אותה עליי, אחי. עכשיו יש לך עסק איתי. היא מכלה, מה תעשה איתי? איי, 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 בקיצור, בריי ורבותיי. אמרתי, שבי, צריכים לעשות, צריך לבקש מכילה עם בן אדם, מה זה ככה, להגיד, תקבל ביטול, מה אנחנו פה, מה זה כאן, גרמניה, מה הולך כאן? רבותיי, תשמעו טוב. אמרתי, מה, אני לא נעים שאני אתקשר אליו, אמרתי, בשביל זה אני פה. שומע שגבר, לא בשביל לסבול את כל השטויות של האישה, אני כאן בשביל זה! רבותיי, שימו לזה, גבר זה נקרא מטאטא, ברעיון, אני שהתחתנתי, סבא שלי אמר לי, מרוקאי, לאור אני מזל אותך, לא תרים מטאטא בבית. מרוקאים של פעם, תעשה קניות, סוק, סוק, כאילו שוק. תעשה סוק, ושים את הקניות על השולחן ותלך, כמו גבר. אני שומע לו, לא, זה לא מטאטא את הבית, אני רק שוטף. אם תתה מכינה לי את הבית לשטיפה, ואני רק שותף. תקשיב את זה שהיה איזה אחד, היה עם החבר שלו ברכב, התקשר לאשתו. דליה, תדיגי לי דוד בבקשה. הוא אומר לו, בוא נה, איזה גבר אתה, חבר לך על הזמן. אומר, מה נראה לך, שאני אשטוף כלים מים קרים, אחי? בקיצור, רבותיי, תשמעו טוב, תשמעו טוב. אמרתי, אני אטפל בבעיה. זה היה בין הזמנים של חודש אב. התקשרתי לחבר שלי שגר, הוא גר בקריית שלום ההוא. אמרת, תשמע, אתה גר בקירה בתל אביב, תעשה לי טובה. גש לבן אדם פלוני אלמוני, גש אליו. זה היה חודש שם, לפני אלול. רבותיי, הוא ניגש אליו. שאתה זוכר, 12 בלילה, הייתי גר בגינחובסקי 20 בקירת הרצוג. גינחובסקי 20. היה לי בית כזה גדול כזה, משהו נחמד כזה. אני יושב על השפה בכיף בין הזמנים. וקבל טלפון. אומר לי, גלאזר, אתה יושב גלאזר? אמרתי לו, אני יושב, כן. אומר, הכיסא, אמרתי לו, על השפה. ברדו. אומר, מצוין, נשמע טוב. אומר, אני דופק לבן אדם בבית, פותח לי, הבחור בעצמו פתח לי. אומר, מי אתה? אומר, שמע, אתה מכיר את ליאור גלאזר? ואומר, בטח, אני מכיר אותו. ליאור בן יפה. הוא גם יודע את השם של אמא שלי, זה אחון דולדה. ליאור בן יפה. הוא התחתן עם ארוסתי לשעבר. הוא אומר, ואני עד היום, לא יודע, עבר כמה שנים מאז, 3 שנים בערך, ואני עד היום, כל שני, חמישי, בספר תורה, בשבת, גם בשחית וגם במלכה, בפתיחת היכל, מקלל אותם בשמות שלא יזכו לבנים ולילדים. כל פתיחת שני, חמישי, שבת פעמיים, כאילו מבצע הדיל. אותי ואת אשתי. עכשיו אני הייתי בחור צעיר אז, בן 23, לפני 200 שנה. הייתי אש. אני גם הייתי מחולון. קפץ להם מרוקאי, מה אתה מקלל אותי? קלל את אשתי, מה אתה מקלל אותי? מה עשית לך אני? יש לך מזל שאימא שלי, אימא שלי, וואו, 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 עם מי היית שומע? עליה, שלום. רבותיי, עכשיו בן אדם מקפיד. הייתי אברך משי, רבותיי. היה לי כסף נסיעות הלוך בלי חזור. אתה מכיר את האברכים? עושה אחי, איפה שרבנו יוביל אותי. רבותיי, זה היה כבזיין, אב, ממש לפני אלו, אני זוכר את זה. אמרתי, אני אסע אליו. ראי ורבותיי, יאי, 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 אמרתי, אני חייב לבקש ממנו מכילה, וגם תזמנתי עליו, כעסתי עליו מאוד, מה הוא כלל? אמרתי, אני חייב לגמור את הנושא הזה. לקחתי מונית, הלוך בלי חזור, כאילו בלי כסף חזור. 50 שקל היה לי. טוב, כמה זה הלך? 42, 43? ירדתי שמה, דופק בדלת, מהשמיים הוא פתח. עכשיו, הוא הכיר אותי בשם, הוא לא הכיר אותי במראה. עכשיו, הוא מגיע לי עד פה. אמר לי, כן, מי אתה? ליאור בן יפה, אח שלי. מה נסגר עם ההיכל כפרה עליך? אתה רוצה אני אזכור אותך בהיכל? הוא נלחץ. אמר לי, תראה אותי. אמרתי, בסדר, מה אתה רוצה ממני? עם אמא שלי. אומר, לא, תבין, פאפאפא. עכשיו, הוא מתחיל ללחץ. שהוא קלט שאני בחור טוב,
אומר, לא מוכל. אומר, העוגמת נפש הייתה לי, לא מוכל. עכשיו, אשתי הייתה בת 17 וחצי. היא מסכנה, היא לא יודעת. וחמי עליו השלום, מה זה איש פשוט? מה שהרבנים עושים שיעשו, הוא לא מתערב בשידוך בכלל. שידוך, שידוך, בטל, בטל, נפטר, נפטר. מתי הלוויה, תודיעו לי, אני בא. יש מזונות, אני בא. רבותיי, מה אתה שמע, היא לא ידעה, היא ילדה קטנה, באמת היא לא ידעה מזה, וגם היא היה לצער מזה. בסדר, מכילה. ואתה אומרת, אדרי, אתה גם לא נשוי. ואני, שרב חיים, כשהייתי אצל רב חיים, פתחתי איך זה את הסטייפלר. כתוב בסטייפלר ככה, באיגרת, בקרנת דאיגרת. בעבור שמצערים לחברו, צריכים לסבול צרות ואיסורים כל החיים. אני חוזר עוד פעם בכוונה לסטייפלר פעמיים. בעבור שמצערים לחברו, צריכים לסבול צרות ואיסורים כל החיים. והסטייפלר כותב שם שזה לא רק זה שמקפיד, זה שמקפידים עליו, אלא גם המקפיד בעצמו, הוא מסביר שם, שהוא אומר שהוא עושה כביכול את המשפטים של הקודש ברוך הוא בחוסר אמונה. מה, אתה לא מאמין שמה שנגזר עליך זה מה שיהיה? צדיק, אתה תודה לשמה. השם ישמור עליך, תודה רבה. תודה רבה. מה, אתה לא מאמין? מה שהקודש ברוך הוא גזר זה מה שיהיה? זה המקפיד והנקפד והמזבח, עוקד והנקד והמזבח. מה אתה שמע? בויה. ג'ונה, בבא. פסל, פלבו. שמע טוב. אני מבטיח לך, אמרתי לו. זה ההבטחה שם. מה אתה שמע? בוא נמחל. מחול, מוכלים, מחלנו. וישועות. ואני מבטיח לך בעזרת השם, שגם אתה תתארס. אל תדאג, יש שעות, אל תדאג. אומרת, מה, אתה יכול להבטיח? אומרת, בעזרת השם, אתה יודע, כמו כל הרבנים. הרב גוזר, יהיה בסדר. הרב גוזר, בעזרת השם. אוהב רבותיי, מחלנו. חיבק אותי, חיבקתי אותו. חזק שככה קצת, מה שהוא עשה. זה חיבוק על מצח חניקה. אמרת, אתה מוכל? אמרת, מוכל, די, גמור, נגמר. אמרת, שמע, אני רוצה לראות שאתה מוכל באמת. אני חייב כסף לנסיעות חזור. הביא לי 50 שקל. אמר לי, מה עשרות? 50 שקל, אז הייתי מגיע הביתה 50 שקל, זה ריקודים הבית. חבל הזמן, השתבח שהוא מולד. חזרתי הביתה, רבותיי, כולם יודעים, זה לא צריך לספר לכם. תאומים, בן ובת, השתבח שמולד. אבל לפני שאני התבשרתי שהכל בסדר, הוא התארס שבועיים אחרי הסיפור הזה, שבועיים אחרי זה הוא התארס עם אחת מהבלוק, מה סמוך אליו? זאת אומרת, השידוך חיכה לו. בלוק סמוך אליו, הוא שני בניינים ליד, השידוך חיכה לו. הישועה כאן, הישועה מרכה, כמו יוסף בבור, נכון? אצל יוסף מהבור כתוב שם בבשרים, שיריצו מן הבור חיכה, שברגע שיוסף עבד על עצמו וחיפר על מה שהוא עשה עם שר המשקים, מיד, ויריצו מן הבור. אתה ראיתי בעיניים שלי את הסטייפלר. בעבור שמצערים לחברו, צריכים לסבול צרות ואיסורים כל החיים. לפני שאני אומר את המסר, עוד סיפור אחד. מהרב בידרמן שראיתי בחוברת שלו. היה זה אחד, חסיד שהתחתן. חסיד. חתונה, מצווה דאנס, שטריימל, גרטל, קפן, קיגל, ארון, הכל בלי נון, בנחיר. היה חתונה טובה, הכל היה בסדר. הוא הגיע שבועיים אחרי החופה לשוויגר, שבס. אשתו הלכה, יש להם חצר כזה בבית, אשתו יצאה שנייה לחצר, פתאום השוויגר תפסה אותו, התחילה לקלל אותו, ימח שמך, ירשע, מרושע, ישמן, יחבית. ימחסן, יהר, תבור, ארבל. ניסים גיביתי. זוהר בעלות, ככה. רבותיי, החסיד לא יודע מה לעשות, אתם יודעים, החסידים לא פיירים. הוא גם לא צריך להרביץ, הוא פשוט יושב עליה ונגמר הסיפור. לשבת, לקום, לשבת ואין כלום. זהו, נגמר! רבותיי היקרים, עכשיו מה הוא עושה? קללת, מה זה קללות? הסיסי, הסיסי, מה היא עושה? מה הוא עושה? וואי ורבותיי, איי, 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 תשבו טוב, תשבו מה היה שם. קללת, הוא מהלחץ, הם לא פריירים, חסידים, לא פריירים בכלל.
הוא מהלחץ, ברח בבית, הלך לרבי שלו. הרבי שלו אמר לו, כבוד הרב, שאלה לי בהלוכה. כבוד הרב, שאלה לך בבקשה. שני. קודם כל, השאלה של החסיד, משהו שאלת הרבי. תגיד, הייתי בצבים, אני לא יודע מה זה אומר, אולי זה מתוך הפרסום, אולי זה מתוך רחמים. הייתי בצבים על הקטן שלי, איך אנשים עוזרים לאחרים. אז היה אחד מישהו שכאילו מסתכל בחוברת, וכאילו זרק את החוברת על הזה, ושלם לאנשים את הכסף. מה זה, נקרא חסד? כן. אז הוא צדיק. זה לא נקרא פרסום. הוא לא צדיק יותר ממך. דת שלי, אני, דת של המיכה אומר לי, הצדקה שאתה שם זה יותר... יותר חזק ביותר. כן? אז הכובע שלך שווה את הכל. ושלם שכירות זה גם לא נקרא חסד, נקרא, נכון? זה לעזור לאחר. שלם שכירות למישהו אחר זה חסד? לא, כי הייתי בעל ואישה... בעל ואישה זה משהו אחר, כן. הוא חייב בכתובה, נו, מה נעשה, נו. זה חסד, כן? מי ייקח אותה אם לא הוא? זה בלענים גם. גם לענים גם. שבשבות, השאלה חזקה, אתה חייב מנוחה. אתה חייב מנוחה, רק אלה שאלות. אתה יודע מה היא כתבה בסוף? מה היא כתבה בסוף האשתו של הבעל של האישה הזאת? מה כתבה בסוף? שנשא אליו. בואו קטר, קח את הזמן, יש לך זמן, יש פה לפן. היא רוצה את המשך עם לך. איזה חזק, כן, כן. צדיקה, נכון? כן, צדיקה מאוד. תנוח, אתה חייב מנוחה אחרי שאלות כאלה חזקות, חייב, תחזיר את האוויר. אבל כל מה שאתה מוכן לגן עדן קטן. בטח, מדי, מה זה? יש להם גן, גן גן עדן, יש לו להבין אותו? יש לו, מה זה, מי יכול להבין מה זה גן עדן? אבל יודעים שגוף זה כלום, נכון? כן. כל מה שאני רואה פה את כל אנשים זה זמנים פה, כולם זמנים פה? כולם זמנים, חוץ מהמשיח שדיברנו עליו מקודם. הוא בלי כל קץ ותכלה. ואתם בוטן, נכון? כן, אלא, כולנו חן. אל תפחד, אתה לא תמות, שב, אל תפחד, 120, אתה תהרוג את כולנו, אל תפחד. כי הבדיקות שלי בסדר. אה? הבדיקות שלי בסדר. הבדיקות בכלל, יש לך משהו. בוא, בסדר, בוא, שב. הכל בסדר. כן, חוץ מהקורונה הכל מצוין, כן? הכל דקין, ברוך השם, שרי חיים טובים. אני נחיה יותר, נכון? אתה נחיה עד 45, יש לך עד 140. יש לך עוד 95. יאללה רבי, אז נמשיך אחרי שעת פרסומות, היה שעת הפסקת פרסומות, אנחנו נמשיך רבותיי, אין כאלה פרסומות אפילו בערוץ 2. והנה רבותיי, חזרנו אליכם. שיעור הכי מעניין בתבל זה השיעור הזה, נראה לי, לא היה ולא יהיה. מייצרים פה את ה... פה הכל מיוצר, זה חנות המפעל. טוב, בקיצור. הוא הלך לרבי שלו, אמר לו, רבי, שאלה לי אליך, מותר להרוג חמה בגרמה? אמר לו, בוסידוס, אמר לו, לא. יושב חצי על הספה, חצי עליה. הם המרפק, הם המרפק. אין דה ברך, אין דה קרחצן, מוכתן טרחצן, אין דה גיינום, קרחצן טרחצן שוויגר. אמר לו, נישט. אמר לו, למה נישט? היא לא תרגיש כלום. ברגע ראשון היא מאבדת הכרה. זה חסיד, חס. שם ישמור ויציל, רבותה, יד של חסיד, יש לנו איזה חסיד גור אחד בקריית הרצוג, הוא אחד הגבאים שם. שולם בוקר טוב הרב גלזר. הוא רוחץ לי יד, נעלמת לי יד. כאילו, אתה יודע, כאילו, השבת אבדה, נעלמה יד, כאילו, מי שמצא אותה, הוא מחזיר לי אותה, אני אומר, וואו, היא פה. נעלם, מחק אותך. רבותיי, אמר לו הרב, נשמע טוב. בוא נעשה הסכם. רשו אש. הוא אמר לו, דוד, שום דבר לא מפחיד, הכל בסדר. הוא אמר לו, בוא נעשה הסכם, מה דעתך לחיות עד גיל 100 לפחות, בלי לראות שום רופא? מה דעתך? ורק לדעות, זהו. וגם זה יודיעו לך אחר כך. אתה יודע, יש כאלה באים, האישה, לחדר לידה, הוא נרדם, חצי מת, חוזר הביתה, חצי מסלול. כמו מלך, מודיעים לך בכולל, ילדה, נולד לך עוד קרנף. חסידי מראים עצים, 19,400. האחות אומרת, נא לצאת אחד אחד. כשהם גודלים, עולים על המשקל, לא מוציאים פתק, המשך יבוא. רבותיי, שימו לב טוב. והנה, אמר לו רבי, מה זאת אומרת? אמר לו, תשמע טוב, אתה, מה שעליך לעשות עכשיו זה להבליג ולא להזכיר את זה בכלל. ולא מה זאת אומרת? הוא אומר, לא להזכיר, כאילו לא קרה כלום.
אתה הולך שם הכל רגיל. לא מדבר, כאילו, הרי אם לא עשית לה כלום, זה סתם איתה את ההתקפה, כנראה שהיא לא שמה, היא לא שמה, כנראה שהיא משוגעת, או יש לה איזה בעיה נפשית, או שתי התשובות נכונות, או שהיא משוגעת, או בעיה נפשית, או שתי התשובות נכונות. ואתה צריך לשתוק, ולא לדבר. אומר לו, מה? אומר, תחשוב שזה היה חלום. אומר, כבוד רב, אם זה חלום, אז אני יכול להרוג אותה בחלום לפחות, אתה יודע, איזה חלום. אמר לו, לא, תחשוב שזה היה חלום, ושום דבר אתה לא עושה. מוריי ורבותיי, יא יא יא, תשבו טוב, עכשיו מה קורה שם? החסיד הזה שמע לרבי, אמר אני גם רוצה, בטח הוא מבטיח כן ישועות גדולות. הולך החסיד הזה, מוריי ורבותיי, עוד שבס ועוד שבס, לא מדבר מילה. כשהגיע ליל הסדר, הוא בא לעשות שם ליל הסדר אצל השוויגר, הוא יוצא לכיוון בית הכנסת. תודה נשמה. הוא יוצא לכיוון בית הכנסת, ופתאום הוא שומע קרוקס רודף אחריו. מסתובב לו עלינו את מי הוא רואה, חמתו. מה, מה? אומרת לו, תשמע טוב, לגבי מה שקרה לפני כמה חודשים, אחרי החתונה, אחרי החסן, חסן, והחסן, אני דיברתי לך לא יפה, ואני קיללתי קצת, מה לך, בתי, הכל בסדר איתך? לא לקחת כדורים בהם? על איזה כללות את מדברת? אומרת, מה, נו, אחרי חתונה, אל תגיע, אל תגיע, בסדר, אל תגיע, זה לא פוגע בי, זה לא, אני יודעת שאני טעיתי וזה, הכל בסדר, אתה לא חייב, אומר לה, שוויגר, תחשבי טוב, מכירה אותי שאני לא פרייר, אם היית מדברת, היית היום חיה? הייתי שם אותך בארבז. היא אומרת, אז מה, אמרת, אתה יודעת שאת לא כזה מאה, אולי חלמת, כמו שאני חלמתי. רבו ישראל, בסיפור הזה אמר רב בידרמן שיהודי אחד בבני ברק שאל זקן למעלה מגיל 106 איך זכית לאריכות ימים ולבנים תלמידי חכמים ובנות צדיקות, והוא סיפר לו את הסיפור הזה. הוא אומר שהייתי חתן, ככה היה לי כל החיים, שתקתי ולא דיברתי. הוא אומר, בחיים לא ראיתי רופא, בחיים לא ראיתי רופא, כל הבנים תלמידי חכמים ובנות צדיקות. הוא אומר, לא ראיתי בחיים רופא. זה מה זה, אדם שסותם את הפה, אדם לחברו. רבותיי, אחרי שלמדנו קצת ביחד מה זה בן אדם לחברו, בואו נבין מה היה שם. עכשיו שימו ראש איתי ביחד, בואו נבין מה היה שם. אני מתחיל מרב צדוק, קצת על פי העניונים. שימו ראש טוב, שימו ראש ואוזניים, יותר חשוב אפילו. רבותיי, אומר רב צדוק, נו קוקו, זה פה הבאת אוויר פה עכשיו. הגיע החשדרנים בלי הרמחים. אך איזה קרוקס, איזה קרוקס. עבר על הזמן. חתן עם קרוקס. כאן. מה נשמע? יום שלישי. בעזר השם. עבור את יום חמישי. בינינו. תמשיך הלאה. שימו לתור רבוי זה. אני רב שומר סוד. יש לכם כוח? אנחנו נכנסים אותה, ואני עושה את זה בזה בשווינגר, לא בשוויגר, בשווינגר. אומר רב צודוק, תשמעו טוב, זה משהו, בחיים לא חלמתי על זה, שזה ככה יהיה. הגמרא אומרת, הוא מתחיל ככה את הדיבורים, מי שמכיר את השיחות של רב צודוק, הוא מתחיל שיחות, ואז הוא מתחיל, שלפעמים האדם זוכה לסייעתא דשמיא, ואף על פי שהוא הולך בדרך לא נכונה. לפעמים האדם זוכה לסייעתא דשמיא, ואף על פי שהוא הולך, רבנו, אתה ליד הרמקול, תעביר אותו אליי, שים אותו אליי קצת. מחילה מכבודך. כן, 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 חזק, חזק. שתי ידיים, יפה, אחת, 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 או, מעולה, יופי. לפעמים אומר רב צדוק, או, יש הכוח. ככה גם אתם לא סובלים, ואני נהנה. אומר רב צדוק, שייקה, רב שייקה, אתה שומע אותי על רב שייקה? לפעמים אדם עושה דברים שנראים לו, שהוא עושה, מצליח, יש לו סייעתא דשמיא, מה, מטורף. אבל האמת לאמיתה זה לא טוב. יש לו סייעתא דשמיא, הוא זוכה לסייעתא דשמיא לדברים הלא טובים שלו. למה הגמרא, מכות י' עמוד ב', אומרת הגמרא מהתורה, לפעמים כתובים בדרך שאדם רוצה ללך, מה מוליכים אותו? מהתורה, בלעם, כן? לא תהיה לכם מהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא, ואחר כך, אם האנשים האלה באו לקרוא לך אל האנשים, קום לך עמהם. רגע, אמרת שלא. מה פתאום, כן, הוא ראה שהוא רוצה? כן, בדרך שאדם רוצה ללך, מה מוליכים אותו? ככה זה עובד. גם הענבים. כי השם לא גרם לך בדרך זו תלך. הכוונה, הדרך שאתה רוצה ללכת, אומרת הגמרא, זו תלך, מה שאתה רוצה ללכת, ככה יהיה. מהכתובים, אם ללזים הוא יליץ ולענבים ייתנכן. אתה ליצן, כשמו הוא יהיה איתך בליצנות. לענבים ייתנכן. מה שאתה רוצה, בדרך שאדם רוצה ללך, במה מולכים אותו. אתה יש פה פירוש שבחיים לא האמנתי שיש כזה דבר.
מה היה לקורח? קורח היה חכם. ו-250 ראשי סנהדרין מכילה יותר, כי האלה הולכים למיטה, לא על שלהם בכלל. זה בכלל לא על שלהם. הון בן פלט. שאשתו הוציאה את הכיסוי ראש. למה דווקא את הכיסוי ראש? כתוב שקמחית יצא מן הכהנים. אז שהם הרי באו להיות כהנים, אמרו בה, אשתו בלי כיסוי ראש, לא יצא כהנים, אז לכן הוא לא שייך אלינו בכלל. אבל אשתו אמרה לו, שמע, אם אמרה לו, אם משה רבנו יהיה רב, לא קשור אליך, אם קורח יהיה רב, לא קשור אליך, מה נפקא מינה? הוא יכל לענות לה, כן, אבל אולי אני, אם משה רבנו יהיה, הוא לוקח את הכהן אליו, אבל אם קורח, אולי אני אי פעם, כן יהיה, הוא ייתן גם לי. אולי גם לי יהיה כהנים, לכן היא סתרה את השיער שלה, להגיד אין כהונה, אני גילה את השיער שלי, אין כהונה, לא נזכה לכהנים, ככה יעשה, זה חוכמת נשים בנתה ביתה. רבותיי, הוא ניצל, אבל כל ה-250 שהיו קדושים וטהורים, תראה מה זה, איך הם הקפידו. יש אומרים שהיא לא רוצה, היא פשוט שמה פאה. זה בחומש הספרדי. שהיא פשוט שמה פאה. ובחב"ד אומרים שהיא שמה כיסוי ראש, היא הוציאה את הפאה ושמה כיסוי ראש, ולכן זרקו אותה מכפר חב"ד. הסיפור כזה בכפר חב"ד, שאחד הרבנים שם ראה איזה אישה עם כיסוי ראש, והם עשו עצרת התעוררות, מה זה, יכול להיות מטפחת ברחוב, זה בושה וכלימה, אני לא צוחק. עשו עצרת התעוררות, נבלה נוסתה בעירנו. מטפחת. ככה היה. טוב, בקיצור, מה שלא היה שם לפי כל הגרסאות, זה לא היה טוב לפי ה-250. אתם צדיקים, הם צדיקים, חבל על הזמן, איך הם נכשלים בכזה דבר, איך? אומר רב צדוק. גם קורח וגם הם. יש פעמים שאדם הולך בדרך שהיא לא נכונה והקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא. הוא מתחיל, אליהו הנביא. אליהו הנביא, שהוא עצר, הוא בא לאחיו, הוא בא לדבר עם אחיו. אז הוא אמר לו, על הגשמים, הנה יש גשמים. הוא אומר לו, יש גשמים? אתה רוצה שיהיה פה עצר, אני אעצור את הגשם ואת ה... גם טל, אבל הגמרא אומרת שהטל לא נעצר, רק הטל של הברכה נעצר. לא מינקר, כמו שמתיינס דפת עמוד ב'. אמר לו אליהו הנביא, הלו, הלו, אני יוצר את המטר, הלך לקודש בור האלוקים, תן לי בקשה, הגמרא אומרת, שלושה מפתחות אצל הקודש בור ובלן לשליח. אליהו ביקש, תן לי את המפתח, הוא לקח מהקודש בור, הוא לא רצה שביקח, כתוב שם בגמרא, סנהדרין קופית ג' עמוד ב', שהקודש בור הוא לא היה חפץ בזה, ברור להם לא רצה להביא בצורת, אליהו הגיד הבצורת, ברור להם לא היה רוצה בזה, זה פילי פלאים, גמרא, סנהדרין קופית ג' עמוד ב'. ובסוף, אחרי שנתיים, הקודש בור הוא גלגל שאליהו יבקש את המפתח של תחיית המתים, אז הוא אמר לו, אתה רוצה של תחיית המתים, תחזיר לי של הגשמים. רבותיי, אז אלוקים לא רצה בזה. הוא לא רצה בזה, ומה היה? הוא לא רצה בזה, וכמה שהוא לא רצה בזה, הוא אמר לאליהו, לך תיכנס למערה. לך תיכנס למערה. שם, כן. לך תיכנס למערה. תיכנס למערה, כנס למערה. למה? שהוא לא יבוא לך אחריו, וישכנע אותך. רגע, שנייה, שנייה, מה הולך כרגע? רגע, אלוקים. אלוקים, אתה רוצה או לא רוצה? אלוקים לא רוצה בזה. אז מה אתה עוזר לאליהו לברוח? הרי אם אחיו היה פוגש את אליהו, הוא יושב לו על הראש, והמביא גשמים. הרי זה טוב לאלוקים שאחיו יבוא וישכנע אותו. מה התשובה? בדרך שאדם רוצה ללך במוליכים אותו. בסוף הקודש ברוך הוא גלגל שהוא ירצה את המפתח של תחיית המתים וככה. אבל תראה מה זה שנתיים הקודש ברוך הוא סובל, כביכול, כביכול. כך אליהו, כך, מה אתה רוצה? עצירת שמים שלך נגד מה שהקודש ברוך הוא. בדרך ש... בדרך שאדם רוצה ללך במוליכים אותו. גמרא במציאה נ"ט עמוד ב'. נ"ט עמוד ב' במציאה. רב לזר ורבנן, תחנורא של אחנאי. גמרא שם מדברת לגבי תנור שיש חוליות ויש אפר באמצע בין חוליה לחוליה. מקבל טומאה, לא מקבל טומאה. רב לזר אמר, לא מקבל טומאה. רבנן אומרים, מקבל טומאה. טוב, מחלוקת רצינית, כולם מכירים. אמר להם, חבר'ה, חרוב יוכיח. אומרת הגמרא, נעקר החרוב 100 אמה, 300 אמה. אחרי זה אומרת הגמרא, אמר להם, אמת המים תוכיח. אומרת הגמרא, אמת המים נעקרה. אחרי זה, ספסבי לב, כותלי בית המדרש, הכותלי בית המדרש. אמרו לו, אין חרוב מוכיח, לא אמת המים, לא כותלי בית המדרש. אמר, טוב, אין בעיה, מה שמיים? יצתה בת קול ואמרה, הלכה כרב לזר, יזהרו בכבודו, הלכה כרב לזר. עמד רבי שועה על רגליו ואמר, לא בשמיים היא, התורה בארץ. רבי ישראל, חרוב, מים, דרך אגב, אני בא חדש לחידוש. חרוב, מים בסמדרש. חרוב, מים בסרדש, בסמדרש, שמיים. פת במלח תאכל, פת חרבה, מים במשורה תשתה. וכל זה ביחד על הארץ ישן בתורת חיי צער תחיה, בתורה תאמר, כותלי בית המדרש. אם כל החרוב ואמת המים, שזה כל החרוב ומים, ואתה בית המדרש, כותלי בית המדרש, יוכיחו שאתה שם עם כל הקשיים, בת כל מה שמיים חביב. יהיה לך סייעתא דשמיא ונשמיא. זה לרדיו שייקה. הרב שייקה. רבו ישראל.
חרוב מים, כותלי בית המדרש, מהשמיים. כתוב, תוספות הראש, מסכת יבמות י' עמוד ב', שם במחלוקת של בית שמאי ובית הלל. תוספות הראש. מה היה שם? הוא אומר, היה שם ניסיון לחכמים. כתוב בתורה, יקום נביא או חולה בחלום, ויגיד לכם לעבוד עבודה זרה. כי מנסה השם אלוקים אתכם לדעת, תלכו בדרכיו אם לא, איזה פחד. זאת אומרת, עמת המים והחרוב והבת כל מהשמיים, היה ניסיון לראות אם אתם חזקים בהלכה למשה מסיני, ככה, את לא בשמיים לי. זה ניסיון, אומר, את תוספות הראש. ניסיון מנשמעיה. רבותיי, אתה עכשיו לא קולטים מה הולך כאן. אור אחר על כל כורח ודדו. רבו ישראל, מה היה שם? פשוט, בדרך שהאדם רוצה ללך, מה מוליכים אותו? רב לייזר הלך בדרך שלה, הוא רצה, הקודש בו רסתים על ידו. זה היום ונורא. זה הזוי, לא אמרו. היום ונורא. נזכרתי לא פעם ולא פעמיים, תוספות במסכת שבס, פיזיין עמוד א', על מרים ואהרון שדיברו על משה רבנו. מה הם דיברו עליו? מה רק יצא משה רבנו דיבר השם? של התוספות, איך הם דיברו עליו? הרי הקודש ברוך הוא הסכים על ידו. שאמר לו, ואתה פה עמוד עמדי, טוב מאוד שפרשת מהאישה. שואל התוספות, מה רוצים מרים ואהרון ממשה? הקודש ברוך הוא הסכים על ידו. אומר התוספות, הייתה להם טענה מהגמרא יהודית עמוד ב' במקס. הרי בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. אתה משה רבנו בחרת באיזה דרך של פרישות. והקודש בורו הסכים על ידך, יכול להיות שזה לא הדרך. הדרך לקרב את ציפורה, ועם האישה, ועם הילדים. למה הקודש בורו הסכים על ידך? כמו שהסכים לרב לייזר, כמו שהסכים לבילם, כמו שהסכים לאליהו הנביא. הטענה שלהם הייתה שבדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים. זה לא אומר שאתה צודק, פשוט הקודש בורו הסכים על ידך. מה שמפחיד, כתוב שם, רב צדוק כותב בספר אחר, יש ספר שנקרא תקנת השבים, הוא אומר, הרצון, התשוקה, מביא את הדבר, למה יעשה? זה נפקא מינה גדולה לאדם שרוצה לדעת הש"ס, דרך אגב. אם בטעות הקדוש ברוך הוא עוזר לבן אדם שרוצה משהו, אז בטח על תורה, בטח על שעל תורה, אומר רב צדוק, התשוקה מעוררת חפץ. אדם שמשתוקק לדעת הש"ס, הוא בסוף ידע את הש"ס. אדם שמשתוקק להיות איש הלוכה ולדעת הכל, אין בעיה, נוריד אותו. כן. כן. היי, סי, הלאה. בגיזור רבי יסק, כמו שאמרנו, הרצון, אומר רב צדוק, תקנת התושבים, זה מביא את החפץ. זה אם תאירו ואם תעוררו את האהבה, אז שתחפץ. אתה מעורר, אתה רוצה, תאירו, תעוררו את האהבה, מה קורה בסוף? נהיה חפץ. אומר רב צדוק, אך, זה עצום, עצום, עצום ורב, עצום ורב. אומר רב צדוק, כהן מלובלין, אומר, זו הייתה הטיינה של ה-250 ושל קורח. זו הייתה הטענה של ה-250 ראשי סנה וקורח. מה, הם רואים שמשה רבנו עושה ניסים? הם לא טועים. מה, שמשה רבנו אמר שהאדמה פצתה את פיה, הם ידעו שמשה רבנו יצטרך צודק. רק היה להם כזאת צדקות, הם בטוחים שהם צודקים. אני אסביר לכם מה היה. יש בקבלה, משפט אחד בקבלה, יש דבר שנקרא חץ, עץ הדעת טוב הרע. מה זה עץ הדעת טוב הרע? מה זה עץ הדעת טוב הרע? יש בעץ הדעת טוב הרע. מסבירים בספרי החסידות, זה עובד ככה. גם רב נחמן מדבר על זה, וגם רב צדוק המון מדבר על זה. זה התורות שלו הגדולות, זה על הדבר שאני אסביר לכם עכשיו. ועוד איפה ראיתי פעם, איפה ראיתי פעם? בדברי אמונה של התודות ארון. מזכיר משם הבעל שם טוב הקדוש, שלעתיד לבוא, ומלא הארץ דעה את השם, מה הכוונה? לא תהיה בחירה. זאת אומרת, רבותיי, בואו נסביר לכם את זה, איך מסביר רב צדוק, הכי פשוט. אומר, כוח מגיע פרשה שעברה, היא ציצית. פרשה הזאת, סליחה, לכן נסברה פרשה ציצית לפרשת קורח. הוא מגיע ציצית, ציצית חלת. חבר'ה, אומר לו משה, הטלית הזאת חייבת באיכותים או לא? אמר לו, כן. אמר לו, איכות של חלת אחד, פותר הכל. אז כל הטלית גולה לו כל שכן. מה, קורח לא יודע את ההלכה? אומר רב צדוק,
אומר רב צדוק, קורח אמר משה, שעם ישראל חטא, אז עם ישראל ירד מהקדושה. אבל שעם ישראל קיבל את מתן תורה, פסקה זו המתם, וכבר אין בחירה, כולם אוהבים את השם. זאת אומרת, עם ישראל כבר קורח אמר, לא צריכים מצוות. יש להם התעוררותה של אהבה של בעתיק התל ימילתה. יש מצוות שהן בחירה, שאני בוחר ללבוש ציצית, ללבוש תפילין, או לא, יצר הרע. ויש מצב, על מה אתה מדבר בכלל? יש כזאת אהבת השם, אין לי בכלל בחירה. קורח אומר, מצוות זה רק על בחירה. והם הגיעו לכזאת דרגה, שאין בחירה. כל העדה, כולם קדושים, ובתוכם השם. אומר, כל המצוות, אומר הצדוק, זה להביא את ההוויה לנשמה. שאדם עושה מצווה, יש לו י' כ' ו' אומר, אבל כל העדה, כולם קדושים, בתוכם השם. הם לא צריכים מצווה חיצונית להכניס את הקודש ברוך הוא אליהם. בתוכם השם. מה אתם מתנסים על קהל השם להביא מצוות? לא צריך כבר מצוות. לכן, אז מי שקורא את הקטע של המדרש, אם הציצית הוא לא מבין, תגיד, אתה רוצה צחוק? מה, אתה רוצה כל כך לפתור? אין תורה. הוא אומר, התורה עכשיו זה כמו האדם הראשון, הלב, הלב. עם ישראל הגיע לדרגה של בהתעוררות הדלים ואתה למין את הכי גבוה שיש. זה יהיה במשיח. לעתיד לבוא שתגיע גאולה, יהיה, עם ישראל יהיו במחול. לא, אין דרגות. למה? יהיה אהבת השם, כמו בעיגול שאני נמצא באמצע העיגול, לא יהיה דרגות. זה מה שאמר הקורח לקודש ברוך הוא. אומר למשה רבנו, משה, די, מספיק, הגיע הזמן הגאולה, וכל כל הלילה, קורח שכנע את ה-250 סנהדראות, אמר, חבר'ה, חברים יקרים, אנחנו כבר בגאולה, קיבלנו את התורה, פסקה זוהמה, בסדר, היה חטא העגל, נסתדר עם זה. היה הפרה אדומה, כמו שאמרנו במדרש, ראה הפרה אדומה, נסתדר, חזרנו לקדושה ותורה, בתוכם השם. איזה פחד פחדים. אומר רב צדוק, היו צדיקים בדרגה של יותר ממשה ואהרון. הוא מוכיח את זה. אומר לכן, הוא אומר למשה קושניה, משה ואהרון, ייבדלו מהעידה. הרומו מתוך העידה. הרמב"ן שואל, שואל הרמב"ן, מה, יש לקודש ברוך הוא בעיה להרוג אותם? הרמב"ן הרי אומר, בזמן המגפות, היו שלוש בטלית אחת. שתיים, מימין נפל במגפה, משמאל נפל במגפה, והאמצעי חי. יש בעיה לקודש ברוך הוא להרוג את כל ה... חולקים על הכהונה ולהשאיר את משה ואהרון, מה זה? יבדלו מהעדה, יירום מתוך העדה, ומה זה? ויפלו על פניהם. אומר הזוהר, שהנפילה על הפנים שהייתה ל-250 שנה, 16 לדראות, אתם יודעים, בנפילת אפיים, שעושים נפילת אפיים, הספרדים לא נוהגים בזה. למה? אומרים שזה מסוכן, כאילו, שבן אדם עושה מסירת אפיים, הוא מוסר נפשו להשם יתברך. תפילת אפיים זה דבר שכביכול אדם שמוסר, לדוד אליך השם, הכל אתה ריבונו של עולם, אני אליך. רבו ישי, הוא אומר הרב צדוק הכהן מלובלין בספר צדקת הצדיק, הוא אומר קורח ועדתו הגיעו לדרגה יותר משה רבנו, חטאו בנפשותם, אם אנחנו טועים ריבונו של עולם, דוד המלך אמר, וראה אם דרך עוצב בי, ונחני בדרך עולם. ריבונו של עולם, אם אני טועה, שאני אמות. 250 רואים, אנחנו רוצים את הגאולה, אנחנו רושים דעת השם, אנחנו כבר הגענו לכיסופים והדרגה שכולם רואים את השם, של בתוכם השם, של אהביה, ריבונו של עולם, אם אנחנו טועים, רוצים למות. זה הכוונה, היחותים, הם עשו עצמם למיטה. אמר הקודש ברוך הוא למשה ואהרון, אתם לא בדרגה שלהם, הם מוכנים למות על קידוש השם, הם רוצים הרי דרגות, נכון שהם טועים, הם טועים. 250 ראשי סנהדראות וגם קורח אמרו למשה, אתם, יש לכם סייעתא דשמיא, לא בגלל שהשם איתכם, בגלל שבדרך שאדם רוצה ללך, באו מוליכים אותו. ולכן אנחנו טוענים שכבר הגיעה גאולה ואין דרגות, כולם קדושים וטהורים. אמר משה רבן, הקדוש ברוך הוא למשה, תברח מהר, תברח. ולכן כתוב שמשה ואהרון, הם ברחו ומה הם עשו? נפלו על פניהם. אמרו לבורא עולם, ריבונו של עולם, לא, אל תחשוב שהם רק בדרגה, גם אנחנו מוכנים כל רגע ורגע למות, תגידו שהשם. אנחנו מוכנים לעקד, מוכנים להישרף, כל רגע! שימו לב טוב. זה היה החטא של קורח ועדתו. למסור נפשם על קידוש השם. רבו ישי, אז אמרנו פשט אחד, והפשט השני כאן נותן אור אחר לכל הסוגיה הזאת. היה פה משהו למסור עצמם על קדושת השם. ואף על פי כן זה לא עזר להם. כולם נכנסו מתחת לאדמה. למה? אם עכשיו זה לשם שמיים, ועכשיו הסברתי את זה חבל על הזמן, רב צדיק מסביר את זה אש. אז למה זה לא הלך? למה להם לא היה בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו? אני רוצה להגיד פה איזה משהו קטן, אם זה אמת, אמת, אם לא, לא.
מה שאני אגיד לכם עכשיו זה מופיע בספר החסידות. מניין שכוח תא, הוא היה פיקח. פשוט מאוד. חולק על רבו, חולק על השכינה. יש לך לומדס? אבל זה הרב שלך. חולק על רבו, חולק על השכינה. יכול להיות שיש לך לומדס ואתה יותר צדיק מהרב שלך, יכול להיות. אבל זה הרב שלך, זה הרב שנבחר. יש לך לומדס, אתה חולק על הרב, אתה חולק... אדם שחולק על השכינה, הוא לא יכול להצליח למען השכינה. יש לזה עריכות, אני לא רוצה עכשיו, זה כל הנקודה של אנשים שאומרים שאני אעשה ככה, כן. יש לנו רבנים שמורים דרך. אל תעשה לומדס נגד הרבנים. החליטו המכשירים, החליטו כאן, בלי לומדס. וזה בעזר השם מתברך, שיחה אחרת. דיברנו ועוד נדבר בסייעתא דשמיא. אבל הקטע הזה של המחלוקת, שאני רוצה לסכם אותו, הכוונה... עדיין, אני שאלתי שאלה בסך הכל, למה המחלוקת כזאת קשה שכולם מתים במחלוקת? הבאנו כל מיני מקרים על המחלוקת וכל מיני וורטים שם. הבאתי עכשיו שבעצם כוח ועדתו היה מהלך אלוקי ושמימי, זה לא היה כמו שאנחנו מבינים. אבל זה לא צלח. הם טענו על משה רבנו שבדרך שאדם רוצה הרבה מלכים אותו, דרך אגב, הוא אומר, ולכן, בגלל שהם עשו קצת לשם שמיים, אז לכן הציפוי למזבח, הריקועי פחים, במזבח עד היום. כוונה, זה נשאר. מה שהם באו ועשו, זה היה משהו מיוחד, ועד היום זה נשאר. אז למה בהם לא היה בדרך שאדם רוצה ללך במלכים אותו? רבי סי, אגיד לכם משפט אמיתי, מסר אמיתי, וזה נסיים. ופה מתחילה גלות המחלוקת. רבותיי, עם ישראל הלכו בפרשת המרגלים במדבר 40 שנה בגלל המרגלים. יום לשנה, יום לשנה. רבותיי, בוא נחשוב ביחד רגע. תאר לך עכשיו, אני מלמד בחיידר. הילד עושה לי בלגן. אחד הילדים עושה לי בלגן. שלומקי עשית בלגן? אין בעיה. אתה היום עשית בלגן, אתה מושה. כמה זמן? שנה. יומם בלגן? שנתיים אתה מדבר. שלושה ימים. אם הוא עשה שבוע בלגן, תחזור בתיכון. נפגש בישיבה קטנה. קדוש ברוך הוא זה בעל הרחמים? בעל הרחמים. יום לשנה, יום לשנה, מה קרה? מה זה יום לשנה, יום לשנה? מה, קדוש ברוך הוא נותן יום לשנה? מה הולך כאן? זה המידות של הקדוש ברוך הוא, שהוא הרחמן הגדול. כשאנחנו צועקים ביום כיפר, השם, השם, השם לפני החטא והשם אחרי החטא. אצל הקדוש ברוך הוא הכל ברחמים. קודם אל אמונה ואינה וצדיק וישר הוא. מה זה וישר הוא? צדיק וישר. יש הרבה אנשים שהם ישרים, אבל הם לא צדיקים בדרך. אצל בורא עולם, שהוא נותן מכה, הכל ישר. אין מי שסובל שלא מגיע לו. הכל ישר, צדיק וישר הוא. זה משהו, הכל ברחמים. גם שמגיע לבן אדם עונש, אבל אם אשתו צריכה לסבול, לא מגיע לסבול, הוא לא יסבול. שבו הוא ידאג שיהיה לו צער בלי שאשתו תסבול. וכן לזו הדרך. אז 40 שנה, במדבר, ראיתי מאמר של הרב פולק לפני שבועיים, לא נעים להגיד, הקדוש ברוך הוא נעלב. אתם יודעים מתי הקדוש ברוך הוא נעלב? כתוב בנביא, אמור השם מיד זה מתי נשמע. דלת עמוד בית, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות משפרים. ממה הקדוש ברוך הוא נעלב? כשאדם הולך ברחוב ומסתכל על מישהי, ואדם פוגם בעיניים שלו, זה אבון חמור. הקדוש ברוך הוא לא נעלב, כי הוא יודע שהוא ברא אותנו. אדם יסודו מאפר, סופו לאפר. זה הבריאה. דיברנו על זה ביום שלישי, מי שהיה בשיחה. שתי שיחות מסרנו, אחד על מודעות על היצר, והשיחה השנייה, איך נמלטים, כל מיני עצות. רבו ישראל, זה בראת בני אדם. אבל, יש דברים שהקדוש ברוך הוא נפגע. שאדם דואג. תגיד לי, מה אתה דואג? שאדם מתלונן על פרנסה למשל, הקדוש ברוך הוא נפגע, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה בן 40, אכלתי אותך 40 שנה, הבאתי לך אישה, הבאתי לך ילדים, תגיד, אתה לא מתבייש לבכות על פרנסה? תראו לכם, כשאנשים בוכים, הקדוש ברוך הוא לא סובל את זה. ואילונו עם, ואילונו, ואי העם כמתלוננים, רע בעיני השם. להתלונן זה רע. אני מעצוב כל הזמן, והולך כזה, נחות כזה, אדם שמתלונן זה רע בעיני השם. רבו ישראל, שהם התלוננו, אני מביא לכם מן, מביא לכם עד אליכם, הכל מה זה והמן, כי זרע גד, וטעמו כטעם לשד השמן. רבותיי, הכל משהו מיוחד, ואתה מתלונן, אדם שמתלונן זה כזו קדלות המוחין שהקדוש ברוך הוא כביכול, כביכול, אם מותר להגיד, נפגע. הקדוש ברוך הוא אמר, חבר'ה, אתם צריכים לעשות מתן תורה מחדש. לכן זה 40 יום, 40 שנה כנגד יום לשנה, יום לשנה.
אתם צריכים ללכת במדבר וללמוד תורה עם משה רבנו. ללמוד תורה עם משה רבנו במדבר, מהגבורה. משה קיבל מהגבורה, הוא הביא להם את התורה. למה שיהיה לכם תקנה על ההשקפה הטמאה הזאת, ההשקפה של התלונות להתלונן? מה אתם מתלוננים? מה, זה החיות שלכם? מה, אתה יש לך עבירה, יש לך תאווה, אני מבין אותך, אני בראתי אותך, אני יודע שיש לך עבירה, אבל שיש לך תלונות עליי, תגיד לי, אתה עושה צחוק? מה, ואתה יודע, אדם שמתלונן, יש לו סוג של ענה, זה מי שמתלונן, בדרך כלל הוא נהנה, יאללה, זה כיף, אתה יודע, להשתלח במערכת, זה כיף, הרבה אנשים שהם שומעים שהמוסדות שלהם קורסים, כן, מה, יאללה, עכשיו יאללה, עליהום, כן, אני גם זוכר, וחייבים מפה, הרבה אנשים אוהבים לרקוד. אני מדבר גם מתוכם. מי הכי שמח שיש בלגן בחסידות? החסידים עצמם. שנייס. יש שנייס. זה הכי כיף. שיש איזה משהו בהנהגה, או שגילו שאחד הגבאים הוא זה שעושה את המהלכים, ולא, מה הולך? ואם יש איזה שתיים שפתאום דבר, יש להם מוס, דבר אפילו על הרבה, זה כבר תענוג, חבל הזמן. מי הכי שמח? החסידים עצמם. יש אדם, הוא לא אוהב להיות כפוף למערכת. שיש קצת בעיה במערכת, אתה נוגש בלגן בישיבה, מי הראשיבה, הבחורים רוקדים על הדף, בטח זה, איזה כיף. רבי ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, זה החיות שלכם. רבי ישראל, מחלויקס, אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא לוקח? הוא אומר, חבר'ה, עולם כזה יפה. יש לכם הכל פה. גם תאוות המותרות. תגיד לי, אתה קם בבוקר, והנחת רוח שלך שאתה נהנה ממנה, זה לפגוע באנשים. תגיד לי, אתה נורמלי? תגיד לי, אתה קם בבוקר, ומה הנאה שלך? להיכנס באנשים. זה הנאה שלך. איך אני מוחק את ההוא? ואיך אני מוריד את ההוא, ואיך אני מוציא את זה מהמפה, ואיך אני מחזיר את זה למפה, ואת זה אני יכול לסדר אותו במפה, וזה יישאר על הנקודה במפה, וזה לשים אותו על המפרץ במפה, זה יהיה. וגם בחורים צעירים מדברים. מה, זה הנאה שלך? לדבר על אנשים? אני לא אומר אותם, להעמיד השקופה מותר. להעמיד השקפה מותר, הבנים צריכים לדבר, להדריך את המשפחה, להדריך את הילדים, אבא צריך לדבר עם הילדים, לאן ללכת, מותר לאישה להגיד שמי, הרב הזה הוא צדיק, הוא לא בסגנון שלנו, הוא לא הסגנון שלנו. לא יודע, יש כאן, אני לא יודע, מותר. זה נקרא להעמיד השקפה, זה נקרא להעמיד הנוגה. אבל הענה, אתה קם ואתה נהנה, מלחמה, בחירות, בלגן. תבין שיש בחירות, יש בלגן. מי יודע אם לא הקורונה הזאת בגלל השלוש פעמים בחירות, זה כבר היה עומס. כל פעם שיש בחירות יש איזה מכות. כנראה פה היה עומס בגדה. שלוש פעמים בחירות, כנראה היה כאן עומס רציני. יש לך ענוי, מה הנאה שלך? זה לקלקל? מה, אתה חי מלהרוס? אתה חי מלצער? כאן רבותיי, 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, 40 שנה במדבר לתקן את זה. ועכשיו מתרץ פשוט את קורח. מה זה, 250 ראשי סנהדראות, ילדים? שבוך הוא אומר, תראה כמה באו אליה, תראה כמה דיברו איתם. הם ראו מה קרה למתלוננים, התלוננו על אוכל. לא הלך על האוכל, הם רצו בשר. הבשר עודנו בין שיניהם, תרם יקרת. יד השם אכלה בם, בקצה המחנה. רבותיי, בקצה המחנה. לא עזר לכם על האוכל, לאן אתם הולכים? על עכשיו על הכיוונה. תראה, אתם לא קולטים. לכן המחלויקס, תינוק, לא תינוק, צריכים האוויר תמה. שיש מחלויקס, האוויר נהיה תמה. שהאוויר נהיה תמה, צריכים לחוק את הכל. אני רוצה לסיים. אני אומר לבחורים הצעירים בפרט, גם לאברכים, נאי זה דבר מעניין, מה נעשה שאנחנו בני אדם? תדע לך אבל, בתפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב מי כעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. רבי נחמן ברסלב כותב שמי כל יהודי זה אות בספר תורה של הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר על יהודי, אתה לא תזכה להבין את התורה כמו שצריך. כשאתה תאהב את כל היהודים בעולם אתה תבין. יש הרבה סגנונות של אנשים, אתה לא חייב להיות חסיד שלו, ולא רב שלו, ולא, כמובן, יש לך איזה חבר שהוא בהשקפה, אתה לא חייב להסכים איתו. שבים פעמים בישיבת בין הזמנים, זה לדבר על השיטה הזאת, זה על השיטה הזאת, אתה לא חייב להסכים. אבל בחיים אל תבזה, אל תיכנס לזה. אל תיכנס לענוע הזאת. הענה של המלחמות, ככה, אל תיכנס לזה.
אתה תיכנס לזה דלך, זה קליפה כזאת קשה, אני מדבר על אלה שבאמת הם בטוחים שהם עושים נכון, והם באמת רוצים לשם שמיים, יכול להיות ויכול להיות שהוא גם הוא צודק, יש מצב שהוא צודק, ויש מצב שבאמת הוא מעמיד כאן השקפה, אבל אם זה מגיע, איך אמר הסבא מכלא, מחלוקת לשם שמיים זה 5 דקות, אחרי 5 דקות זה נטו גאווה וכבוד ותאווה, חוץ מגדולי ישראל שהם יודעים איך להדריך אותנו, הם יודעים מה כן, מה לא. כי אם אנחנו נגיד ככה, אז מה, כל מה שגדולי ישראל יצאו נגד ההשכלה ונגד כל זה, נגיד שמה הם דיברו לשון הרע, זה נקרא להעמיד הנהגה, כן. אבל הנקודה הזאת, הפלגן, ההנאה הזאת, לחלך על זה, ועל דה, ועל ה, ואתה תראה בסוף שיש לך על כולם מה להגיד. ואתה תתרתן גם לשתך, ואחרי זה לילדים. לכן, צא מזה. שתחרר את ההנאה הזאת, כך לתרא, איזה וור טוב, איזה מהלך טוב. רב יצחק יוסף, ראה איזה קונטרס, זה לא איזה אחד שבירר עם ספר מסוים, טוב לקרוא אותו, לא טוב לקרוא אותו. קונטרס ארוך, עם הרבה ראיות. רב יצחק יוסף אמר, חבל. בזמן הזה היה כותב עוד תשובה בהלכה, הוא תלמיד חכם, חבל. בדק עם הספר הזה, כן ללמוד, לא ללמוד, חבל. מביאים אותו פוסקים, אז תלמד, הכל בסדר. אפשר ללמוד בספר הזה. חבל, חבל על הזמן שלך, השקעת מרץ סתם לצאת על איזה ספר, אבל אפשר ללמוד בספר הזה. וגם ליציאה, השקעת הרבה זמן, חבל. בזמן הזה עדיף תשובה בהלכה. תשקיע את האנרגיות שלך בטוב, זה היסוד שלמדנו היום. השם יזכה את כולנו רבו ישראל. שיזכה להתקדש ולהתאר. אתה שלום, ביתך שלום, וכל אשר לך שלום. תמיד נזכה להיות אוהבי שלום, אהבה ואחווה, שלום ורעות. חן יהי רצון ונאמר אמן. חיים טובים ורוקים. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, הוא יברך את כל הקהל הקדוש שמצווקנו, יש שמים בלוויין, שמתן להם שפע ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, נחת מכל עזר הצלם, בקדושה ושמחה, רב שגיא היקר, יהיה לו שפע רוחני וגשמי, בכל מכל כל וכן יהי רצון ונאמר, אמן, כל ידידיי ואהוביי, בעזר השם שנזכה כולנו, אהבת תורה, יראת שמיים תורה וכן יהי רצון ונאמר אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך עולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך עולם ועד. עולם אדוני, דברך ניצב בשמיים. עולם אדוני, דברך ניצב בשמיים. רבי חנניה בקשר מצא כשמורות זה קודיס אביקה. חרבה לנדורות ועוד שלמה, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה וידיר יתגדל ויתגדל שומר הבא. ועל מה דברה כיבודי אביה בלי חמודי עצר וגנה וקרה משיך. חייכון ומוכן וחיית לחובת ישראל בעגלה ומסבר עם קריב עם אמן. יש שם רבה מברך ללמד מעיד בעביד ובעביד בעביד חומה מתעשה ותודה רבית הלב ותודה על שם את הקודשה וריחו נעלם מכם ברדה השיר הדש ברדה ולחמודה אדם ירן בעל מה ואימרו אמן על ישראל ולבנן ותמידו והקודם ותמידו ותמידו ונדסקים בו הייתה כדישתה דבר רעד אני מדים וכל עד הוועדה ילענה הולכון ולא מכינה וריסה ורחב וקדם הרש מהווה הרע ואימרו אמן יש של אמר רבה משם יחיים וסבב ישוב ולחמה וסבב פה וגולות רב רע ורבר והצלה לנו לכל עמו ישראל ואימרו אמן שלום יום אב וחמה ויעשה שלום עלינו וכל עמו ישראל ואימרו אמן ברוכים תהיו. תפילת ערבית. רצה את הטלפון שלו. שעה כוח, איך אתה מכיר אותו? חבר שלי היה כאן. שעה כוח גדול, שעה כוח גדול. 0538, 0538. 0538.